ערב טוב לכולם. ערב טוב לכולם. אנחנו עורכים כאן ערב היום בעזרת השם בחסות ארגון הידברות, כידוע לכם. והידברות לוס אנג'לס, יש הידברות ניו יורק, יש לוס אנג'לס, יש ישראל, יש עוד משהו שאני לא ידוע לי? כן? אוקיי. ויש, חשבתי לשאול אתכם אם יש לכם איזה נושא מוגדר שאתם רוצים לדבר עליו, לפני שאני מחליט בשבילכם. אז אולי עם המיקרופון, אז ישמעו יותר. כן, יופי, תודה. חשבתי לשאול אם יש איזה נושא שאתם מעדיפים לדבר עליו, או שאני כבר אבחר נושא. זו השאלה, לפני שמתחילים. זוגיות, לא? אמרנו הכל, כן, אנחנו זוגיות. אין כמה אופציות, אז אנחנו נגיד לך. כל הזמן זוגיות. אפשר לדבר על הכנה למתן תורה, שבועות מגיע. כן. אפשר לדבר על 24,000 תלמידי רבי עקיבא שנפטרו כולם על זה שלא נהגו כבוד זה בזה, ואיך זה נוגע לנו. אפשר לדבר על... לחזור לארץ. זה גם כן? על גלות והארץ, דברים כאלה. אפשר לדבר על ימות משיח, אפשר לדבר על תחיית המתים, אפשר לדבר על בחירה, אפשר לדבר על כל מיני עניינים, על איסורים, על סבל, אפשר לדבר על זוגיות. זהו, ימות המשיח, כן. מה? ננסה לערב בין כולם. כידוע לכם, אנחנו עכשיו בתקופה שאנחנו מתכוננים למתן תורה. מה זאת אומרת מתכוננים למתן תורה? מתן תורה כבר היה לפני יותר מ-3,300 שנה. אבל על פי הזוהר, כל ימי הספירה הזאת שסופרים, ספירת העומר, מפסח לשבועות, 49 ימים, שזה 7 שבועות, זה בעצם כל יום עלייה של מדרגה שמתקרבים לקראת מתן תורה. יוצא לפי הזוהר שאם יהודי פספס יום אחד בספירה, יש לו בעצם נתק בהכנה למתן תורה. עכשיו, כשאני אמרתי לפי הקבלה שכל יהודי ויהודי מתכוננים למתן תורה, שמגיעים ליום שבועות, איך בדיוק מקבלים את התורה? אתם יודעים, יש חג שנקרא שמחת תורה. למה חג שמחת תורה הוא לא בשבועות? למה הוא נופל בתקופת סוכות? הוא צריך באמת להיות בשבועות. כי על מה רוקדים התורה? על זה שקיבלנו תורה. בכלל, פעם אחת באה חברת קונגרס לארץ. הזמינו אותה למסיבה שמחת תורה. פה באמריקה, בחוץ לארץ, שמחת תורה נופל על יום טוב. לכן אי אפשר לנגן בכלי זמר וכו'. בארץ, מיד איך שנגמר, יוצאים כל הברחובות, מחולות, ספרי תורה, מוסיקה, רמקולים. כן, אז... התקפות שניות. כן, אז עושים מסיבה רצינית בארץ. חברת קונגרס הזאת ראתה שהיהודים רוקדים עם התורה. היא שאלה, מה זה הקופסה הזאת? אז אמרו לה, וראתה גם את הגליל, ספר תורה, גרסה אשכנזית, אז אמרו לה, זה ספר התורה, ספר הוראות. זה מה שנקרא באנגלית, The Constitution of the Jewish Nation. זה החוקה. אז היא אמרה, אני עוד לא ראיתי עם בעולם שרוקד עם הספר חוקים שלו. כולם שונאים את החוקים. כולם אומרים, הלוואי איך אומרים, תחמן, איך מתפטרים מהחוקים האלה? ואתם רוקדים עם החוקים? אז היא אמרה, כנראה שהחוקים שלכם זה משהו מיוחד. היא הבינה. זה לא דבר רגיל. בכל אופן, כל יהודי ויהודי מקבלים תורה במתן תורה בחג שבועות באופן שונה. מה זאת אומרת? לא כל אחד מקבל. יש אורות כל שנה, כל פעם שיש חג, חוזר האור של אותו חג בשנה אחרי. למשל, עכשיו פסח ערב יציאת מצרים, זאת אומרת, ליל הסדר, יש אור גדול בשמיים כמו שהיה ביום יציאת מצרים. זה מחזור, כל שנה.
אותו דבר, אפילו חגים דרבנן, פורים, חנוכה, מגיע הזמן, עת רצון, ככה זה בשמיים, זה מחזור. השאלה, למה קוראים לזה חג? חג זה דבר שמסתובב בתנועה סיבובית. כמו מחוגה, חוג, כן, חוגה. אז עכשיו, חג זה בגלל שזה מחזור שנתי, כן, הכדור הארץ הולך מסביב לשמש, סיבוב שנים, שנה שלמה עברה, מגיע לאותה נקודה, עוד פעם חג. אותו זמן, אותו יום. ולכן, מגיע יום חג השבועות, ואז כל יהודי ויהודי מקבלים תורה בהתאם לאיך הם כיבדו את התורה וכמה הם עמלו בתורה באותה שנה. לא כל אחד מקבל את אותו שפע משמיים. יש כאלה, כל השנה לא לומדים תורה, לא מעניין אותם. גם שמגיע כבר חג שמחת תורה, אפילו לרקוד 5 דקות עם התורה אין להם חשק. אם הם מועילים בטובם לבוא לבית הכנסת, אז הם יושבים בצד. ורובם אפילו בורחים מהר. יש סעודת חג, בורחים ונגמר. אבל יש כאלה מזיעים 3 שעות עם התורה, מרוב שמחה על התורה. אבל זה לא רק זה. יש כאלה, כגון למשל הסטייפלר, זה היה הרב יעקב קניאבסקי, אבא של רבי חיים קניאבסקי, שהוא היה לומד סוגיה בגמרא והיה מסיים אותה, אז הוא היה נאמר לבד בחדר, התלמידים היו מציצים מהחלון לראות מה הוא עושה, למה? איך שהוא היה מסיים איזו סוגיה ככה בתלמוד, הוא היה מחזיק את הספר ורוקד מסביב לשולחן. לבד, תוך הבית, רוקד, איך אומרים, משתולל משמחה. בגלל שהתורה מביאה את האדם למות של עושר. כולם הרי רוצים להיות מאושרים. כל האנשים בעולם, יש אחד שלא חולם להיות מאושר? כמה אנשים זה באמת זוכים להיות מאושרים אמיתיים? כל הזמן. שיש להם כביכול שמחה אמיתית כל רגע ורגע על הפנים, שאתה רואה שהם רגועים, שלווים, אין להם דאגות, אין להם כעס וכו'. פעם אחת זכיתי ללמוד תקופה של בערך שנה פלוס עם רב אחד אשכנזי בשם הרב רוזנמן. הרב הזה מעולם, ואני אומר את זה בביטחון מלא, מעולם לא כעס אפילו דקה אחת בחייו. אתם מכירים עוד איש כזה בכדור הארץ? הוא לא יודע מה זה לכעוס. אי אפשר לגרום לו לכעוס. למה? כל היום, מהבוקר עד הערב, הפנים שלו לא מפסיקות לחייך. אם לא היית יודע שזה איש קדוש, היית חושב שנתנו לו איזו תרופה. לא רק זה, פעם אחת אני מגיע לישיבה, אני נכנס לישיבה ואני רואה שיש שם תלמיד אחד מוריד את הראש ישן, תלמיד שני לא הופיע היום, ואני מאחר. זאת אומרת, אני עכשיו כמה דקות אני מאחר, אני רואה שהוא ישן ואין עוד אף אחד, והרב מדבר. אני אומר לו לרב, כבוד הרב, למי כבודו מדבר? הוא ישן זה. אז הוא אומר, לא נורא, הנשמה שלא שומעת. אפילו לא כועס שהוא ישן לו בפנים, לא מזיז לו בכלל. קיצור, אני הייתי מסיע אותו בהפסקת צהריים לבית, זה על הדרך. במשך חודשים הוא נוסע איתי יום יום במכונית. יום אחד אני נוסע ברחוב, ומראה אותו הולך עם תיק כבד מלא בספרים, תמיד הוא מוקף בספרים, הולך ככה ברחוב, חסמתי לו את המעבר חצייה, כדי לקחת אותו טרמפ, ואני פותח את החלון, אני אומר לו, כבוד הרב, לאן כבודו הולך? אז אני רואה שהוא מנסה ללכת מסביב לאוטו, אז אני הולך רגע רוורס, כדי שישים לב שזה אני, אז הוא ככה נבוך, פתאום הוא קלט שזה אני, אז אני אומר לו, כבוד הרב, כנס! אז הוא נכנס, אז אני אומר לו, מה, כבוד הרב לא מכיר את האוטו שלי? מה, עוד מעט שנה הוא נוסע איתי יום יום. הוא אומר, אף פעם לא הסתכלתי על האוטו. אף פעם הוא לא ראה, מרוב שהוא בעולם משלו. עכשיו, כשהיינו לומדים, רק היינו מתחילים 5 דקות על הגמרא, הוא היה מתחיל להפליג. מה זה להפליג? מתוך הגמרא נכנס לזוהר, נכנס למדרש, נכנס לארי, נכנס ככה, ומשוטט מעניין לעניין, ככה במשך שעתיים, בסוף פתאום הוא גמר את הנאום, אז הוא שואל, איך הגענו לזה? התחלנו בברכות, גמרנו ביום כיפור. אז אף אחד לא היה זוכר. עברו כבר שעתיים, הוא כבר קפץ 20 נושאים. אף אחד לא זוכר איך זה התחיל, השייט. רק הוא היה תמיד זוכר.
הוא היה חוזר 20 מהלכים בראש, זוכר מה הוליך למה, משהו כזה לא ראית. מרוב שהקדושה שהייתה בו היא כל כך זקה, שהוא היה חוזר תמיד לנקודת ההתחלה. זה מדרגה שמאוד קשה. מאוד קשה. דרשן לפעמים רגע של היסח הדעת, הוא שוכח מה הוא אמר לפני 10 שניות. הוא שוכח את הנושא וזה נשאר פתוח באמצע הרצאה, זה קורה הרבה. לחזור תמיד לנושאים פתוחים שהשארת, זה לא קל. אבל הוא היה חוזר שעתיים אחורה. למה? הקדושה שלו, של התורה, שמהיום שהוא נולד, עד לאותו יום, 50 שנה הוא לא מפסיק. עכשיו שהוא היה הולך ברחוב, הוא היה שם אוזניות ושומע קלטות של החזרה בתשובה. והוא כבר כל התורה מונחת על כף ידו. אז אני שאלתי אותו, כבודו, מה מבזבז את הזמן לשמוע דרשנים של החזרה בתשובה? אז הוא היה אומר, מה, אני כל יום מנסה לחזור בתשובה. לא היה לו שום גאווה. היום תיקח אדם שענק כזה בתורה, תגיד לו, תשמע את אחד הדרשנים של החזרה בתשובה, הוא לא מסכים. הוא אומר, זה ביטול תורה בשבילי. כי יש ביטול תורה בכמות, ויש ביטול תורה באיכות. מה זה ביטול תורה באיכות? אם אדם עכשיו יכול ללמוד גמרא ברמה גבוהה, והוא מעדיף לקרוא תהילים, אז מה, תהילים זה בעיה? זה מצווה גדולה, לא? אבל זה מדרגה יותר נמוכה מלימוד גמרא בעיון. עכשיו, אם הוא יכול ללמוד הלכה או גמרא, הלכה זה חשוב, חייבים לדעת מה לעשות, לא? בטח, הכל חשוב. אבל יש חשוב מאוד, ויש חשוב עוד יותר, אז תמיד אדם צריך ללכת למשהו במדרגה הכי גבוהה. וגם, כל אדם לפי שורש נשמתו ולפי שכלו. לא כל אדם יכול ללמוד באותם רמות. יש אנשים, מספיק שהם יושבים בישיבה, שומעים כמה הלכות ביום, קוראים כמה פרקי תהילים, זה כבר הישג גדול בשבילם. למה? קשה להם להתרכז. ויש אנשים, כל יום, כל 5 דקות שהוא מבזבז, יש עליו תביעה רצינית בשמיים. למה? כי הקדוש ברוך הוא דן את האדם לפי השכל שלו, לפי המדרגה שלו. אם אדם חריף מאוד, מצפים ממנו הרבה בשמיים. אם אדם לא חריף, המוח שלו אטום, אז אין ציפיות גדולות. והכל הולך לפי הציפיות שיש לקדוש ברוך הוא מכל אדם ואדם, כי הקדוש ברוך הוא מכיר כל אחד מאיתנו מה הפוטנציאל שלו. יש אנשים שאתה מזמין אותם ללמוד תורה, מה הם אומרים? לא, קשה לי להתרכז, קשה לי. אבל בביזנס הם עריות, שיש להם פגישות של ביזנס, 3 שעות הוא יושב עם עורכי דין, מה העניינים, ויכוחים, חוזים, בנקאים מגיעים, בודק כל חוזה, יודע, פקסים, הוא חד מאוד. מגיע שיעור תורה, הראש שלו בשטויות. למה? כי הוא לא רוצה ללמוד. זה לא שהוא לא יכול, הוא לא רוצה. אין כזה דבר. אין דבר העומד בפני הרצון. פעם אמר לי איזה אחד, תראה, אני לא יכול לבוא בבוקר לתפילה. זה יותר מדי מוקדם בשבילי. להיות בכל בוקר בבית כנסת ב7, זה לא יקרה כזה דבר. אמרתי לו, למה? מה הבעיה לקום? תשען קצת מוקדם, תבוא, מה הבעיה? אומר לי, לא, אני בשעות האלה לא מתעורר. לא יכול, הוא אומר ככה, לא יכול, עזוב אותי, לא יכול. אז אמרתי לו, טוב, אחרי כמה ימים באתי אליו, אמרתי לו, תשמע, מצאתי לך מישהו שמוכן לממן אותך שתבוא כל יום לתפילה. אומר לי, מה זאת אומרת לממן אותי? אמרתי לו, כל יום שאתה נכנס בבית הכנסת לפני 7:00, אני עומד בדלת ומגיש לך $1,000 מזומן. אומר לי, מה, אתה צוחק עליי? אמרתי לו, אני נראה לך שקרן? אני עכשיו אמרתי לך התחייבות, לא? אתה מגיע מחר ב7, $1,000 מחכים לך בדלת. אתה לא צריך להיכנס אפילו. רק קיבלת, תכנס. לא קיבלת, תלך. אומר לי, אל תעשה מני צחוק. אמרתי לו, תבוא מחר. לא נתתי, אל תבוא לעולם. אומר, אוקיי, דיל. אמרתי לו, שקרן שכמוך. רק 3 ימים אתה תוכן לי בראש, לא יכול, זה לא אני. רק הציעו לך כמה שטרות, לא רק שאתה יכול, אתה כבר ב5 היית בא. אם היום מוסיפים לך עוד $50, ב5 כבר היית מנקה את החלונות של בית הכנסת. למה? אין כזה דבר לא יכול, יש כזה דבר לא רוצה. אנחנו בהכנה למתן תורה, הגמרא במסכת עירובין, עמוד י"ח, אומרת ככה, אמר רבי יוחנן, אלמלא ניתנה תורה, היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול. מה הפירוש? כל חיה בטבע יש לה איזה מעלה שיכולה ללמד את האדם. למה חז"ל אומרים, הווה קל כנשר?
נשר זה הציפור הכי גדולה, הכי גדולה שיש. אז נשר הוא כבד, הוא לא קל. יש עורב, זרזיר, כל מיני ציפורים קטנים, נחליאלי, אלה קטנים וקלים. ראיתם נשר? נשר לפעמים הוא יותר ממטר רוחב. ציפור גדולה מאוד. אז למה כתוב הווה קל כנשר? למה לא כתוב הווה קל כנחליאלי? מה הולך פה? אלא להיות קטן וקל זה לא מעלה. שאתה קטנצ'יק, לא שוקל 20 גרם, ואתה אף גבוה וקל, לא מגיע לך על זה פרס. אבל שאתה כבד מאוד, ואתה כמו הנשר, טס הכי גבוה מכולם, לכן נותנים לך את המעלה הזאת, שאתה קל ביחס לקושי, לפום צערה אגרה. אם יש קושי, אז יש צ'אלנג', יש התנגדות, אז יש שכר. אין התנגדות, אין שכר. יש נשים אומרות, תגיד לי הכל, הכל אני עושה, שבת מוכנה, הפרשת חלה, כשרות, מה שאתה רוצה, נידה, מקווה, הכל בסדר. צניעות עזוב אותי, זה קשה לי. לא יכולה צניעות, אני לא יכולה בלי המכנסיים, בלי החצאית הקצרה, בלי חולצות פתוחות, הכל בחוץ, הכל זה, זה התרגלתי, קשה לי להשתנות. ניסיתי, לא הולך. מה הניסיון האמיתי שלה בחיים? מה עיקר התיקון שלה? אם שבת קלה, אז כבר זה סימן שבזה אין לה ניסיון גדול. כשרות קלה, אין ניסיון. צניעות קשה לה, זה הניסיון. הדבר הכי קשה לאדם, זה עיקר התיקון שלו. לכן רוב האנשים תמיד בורחים למצוות קלות. תן לי את זה, תן לי את זה, תן לי את זה, ושיש לזה צ'אלנג' הוא בורח. מה אתה בורח? בשביל זה נבראת. עכשיו, מה היינו לומדים מהחתול ומהתרנגול? חתול וכלב, שהם הולכים לשירותים, הם תמיד דואגים לחסות את הגללים שהם הטילו, כדי לא להגיל אחרים. מי גילה לחתול ולכלב שצריך נימוס כדי להסתיר את הצורה שהם הטילו, כדי שאחרים לא יבואו ולא יקרה להם איזו תקלה? מאיפה הוא יודע? אין לו בינה. זה חיה. אין לו בחירה חופשית, אינטליגנציה, להבין דבר מתוך דבר, להבין מה טוב, מה רע. אלא הקדוש ברוך הוא רצה ללמד את האדם שמכל בהמה וחיה יש משהו ללמוד. מה למדים מתרנגול? מה למדים מתרנגול? תרנגול והתרנגולת, יש בזה דבר מאוד מעניין. התרנגול מעולם לא כופה יחסי אישות על התרנגולת, אלא אם כן היא מסכימה מרצון. אז מה קורה? לפעמים היא לא במצב רוח בשבילו. היה ליום קשה, כביסות, עניינים, כן, הגוזלים הצבנו אותה. אז מה קרה? אז מה קרה? אין לי מצב רוח בשבילך היום. אז הוא ככה מרקרקר מסביבה חצי שעה, עד שהיא ככה מזיזה את הנוצות קצת וזה, הוא הבין שעכשיו אפשר. אז זה למשל, חז"ל אומרים שהאדם אסור לו לעולם לכפות את עצמו על אשתו, לעולם. אך ורק בהסכמה. ואם עושה את זה, לא רוצה להגיד לכם מה קורה לילדים שיוולדו מזה. אז רואים מפה, הנה למדנו משהו מהתרנגול. מה למדים מהנחש? מה למדים מהנחש? הנחש זה הסמל של יצר הרע. אבל לא רק סמל של יצר הרע, הנחש הוא החיה היחידה שמזיק בלי תועלת עצמית. מה הפירוש? אם אתה בא מתקיף דבורה, הדבורה נבהלת ועוקצת אותך. אבל אם לא תיגע בה, היא תעוף מסביבך, היא תגיע לך עד מילימטר מהעין, היא לא תיגע בך. אם אתה עכשיו לא מתקיף, לא מפחיד אף חיה, היא לא נוגעת בך. אבל נחש עוקץ ובורח. בא, עוקץ ובורח. מטיל ארץ. עכשיו, אריה דורס ואוכל. אריה בא, נותן לך מכה, נגיד הוא רודף אחרי הזברה, נותן לו, הוא מאבד שיווי משקל, הוא נופל, טורף אותו. האריה הוא רוצח? האריה הוא רע? לא, זה הטבע שלו, ככה השם תכנת אותו. הוא רעב, הוא מתקיף. אי אפשר להגיד לאריה, תשמע, לפני שאתה מתקיף, תן לנו 5 דקות לסיים את הצילומים. עוד לא גמרנו. אז האריה מבין מה זה לתת 5 דקות? הוא רעב עכשיו, הוא חייב לאכול. אבל אף אחד לא דן אותו כרוצח, זה ברור, כן? לכן אנחנו רואים דבר. כל החיות הן רוצחות רק כשהן צריכות לאכול, או שמתקיפים אותן בתור הגנה עצמית.
אבל הם לא באים סתם והורגים ובורחים. אם הם הורגים, הם באים לאכול. אבל הנחש זה היחיד, תודה, הנחש זה היחיד שהוא הורג את הבן אדם ולא יוצא לו מזה שום תועלת, הוא לא אוכל אותו. הוא לא צריך מהבן אדם כלום, אלא אם כן זה אישה. אישה זה סיפור אחר. נחש מתאווה לאישה. זה מאוד מעניין שבעל חיים מתאווה לבן אדם, מבחינה יחסי מין. איך זה יכול להיות כזה דבר? הגמרא מלמדת שמי חטא של הנחש הקדמוני, שהיה קצת שונה מהנחש של היום, ועד היום נשאר טבע בבריאה, ככה הקדוש ברוך הוא עשה את העולם, שהנחש מתאווה לאישה. נחש הקדמון התאווה לחווה, כן, הוא קינה באדם שיש לו אישה, ומכאן התחיל הקלקול של העולם, והגמרא אומרת, הטיל בזוהמה, ועם ישראל התפטר מהזוהמה הזאת במתן תורה, תכף נסביר מה זה. ומה יצא פה? יצא פה דבר מעניין, שעד לרגע זה נחש מתאווה לאישה. אז הגמרא אומרת, מה תעשה אישה שהולכת לישון? הרי בזמנם אנשים ישנו באוהלים, בצריפים, הרצפה הייתה מחול, והנחשים זוחלים. היום הנחשים פוחדים להיכנס למקומות שגרים שם וזה, אז הם באים במקומות של אדמה ודשא וכו'. אבל אז היום נכנסים לתוך הבית. אז אומרים לאישה, תשימי את הרגליים של המיטה בתוך דליים של מים. כי הנחשים מוצאים את העקבות על ידי שמריחים את הקרקע. והם הולכים לפי הריח. והוא מריח ריח של אישה, הוא הולך לפי הריח, ואז הוא בא ועושה מה שעושה. אבל אם שמים את זה במים, הוא מגיע עד המים, הוא מתבלבל. אז הגמרא אומרת, מה תעשה אישה שנחש רודף אחריה? היא צריכה מהר לרוץ למים. אם יש מים באזור, היא צריכה מהר לרוץ למים. היא נכנסה למים, הוא מגיע עד המים, הוא לא יודע יותר, הוא לא יכול להריח. ואם אין מים, אין מים עכשיו. ונחשים, הם זוחלים מהר מאוד. יש נחשים שזוחלים יותר מהר מאדם שרץ בשיא המהירות. מהר מאוד הם זזים, הגדולים האלו שזזים במהירות. אז עכשיו אין לך הרבה מה לפעול. יש לך אולי 10 שניות לברוח. עכשיו אישה רואה שנחש מתקיף אותה, מה עושה? תוריד את הבגד העליון ותשליך אותו לצד אחד ותברח לצד השני. מה קורה לנחש? הוא מיד הולך על הבגד שהשליחה, מתביית מסביבו, חונק אותו ככה, ומגיע כן? מגיע למצב הזה שהוא נדבק כזה בבגד של האישה, ובזה היא ניצלת. עכשיו יש דבר מאוד מעניין. נחש, הקדוש ברוך הוא קילל אותו 3 קללות. 3 קללות. מי זוכר? אחד, קראת לו את הרגליים. הוא היה כמו תנין, קראת לו את הרגליים, על גחונך תלך. אתה תזחל כל החיים. ואפר תאכל כל ימי חייך. כל מה שתאכל, יש מחלוקת בגמרא מה הכוונה, אם ממש תאכל אפר, או שכל מה שאתה טועל זה באמת אפר. כן? או יש דעה שמה שאתה אוכל, בסוף אתה חייב לקינוח לאכול אפר. זה כמה דעות מה הכוונה, אפר תאכל כל ימי חייך. ומה עוד? ואשכין איבה בינך לבין האישה, לבין צאצאיה. זאת אומרת, יש בעיה בינך לבני אנוש. אתה והם לא מסתדרים. עכשיו, זה דבר מאוד מעניין. בכל 3 קללות, מה מיוחד בשלושת הקללות האלה? קללה ראשונה, אומר לו, על גחונך תלך. לא כתוב כל ימי חייך. אחר כך שיש איבה בינך לבין האישה, לא כתוב כל ימי חייך. ואפר תאכל כל ימי חייך. מה זה כל ימי חייך? למה בשאר הקללות לא כתוב כל ימי חייך? הרי כל מילה בתורה היא מאוד מדויקת, זו תורה אלוקית. פה כתוב כל ימי חייך. בשתי הקללות האחרות לא כתוב כל ימי חייך. מי שמכם זוכר, לא מזמן היה פסח, בהגדה אמרנו, כתוב, למען תזכור צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. כל ימי חייך, מה זה כל? זה בא לרבות משהו. ימי חייך זה העולם הזה, חז"ל אומרים, וכל ימי חייך לימות המשיח. אבל באמת יש דעה בהגדה, אם שמתם לב, זה בא מהגמרא. כל ימי חייך, ימי חייך זה הימים, כל ימי חייך זה גם הלילות. מה זה כל ימי חייך? ימי חייך, הבנתי שזה כל החיים שלי, מה צריך להגיד כל?
עכשיו שאתה אומר כל ימי חייך, זה לא רק הימים, זה יממה, זה כולל גם הלילה. אז עכשיו זה גם בלילה. אבל יחיד ורבים, הלכה כרבים. מה אומרים חכמים? ימי חייך זה העולם הזה, כל ימי חייך זה ימות משיח. למדנו מחזל סוד גדול בתורה, שכל מקום שכתוב כל ימי חייך, הכל הזה מדבר על העולם הזה עכשיו, לפני ביאת משיח, ועל העולם הזה אחרי תיקון העולם. אחרי שהמשיח בא, העולם חוזר למצבו של אדם הראשון לפני החטא, שזה מדרגה ענקית. לכן לוקחים את הצדיקים מגן עדן ומחזירים אותם לעולם הזה. יש, מי צריך לחזור לעולם הזה? הוא כבר נמצא בעולם רוחני נשגב, מה הוא צריך לחזור לפה? לא. אחרי שהמשיח יבוא והתבטל היצר הרע, ואין יותר יצר הרע, והאדם נכנס בגוף, אין לו יצרים יותר. אין תאוות אוכל, אין תאוות נשים, אין תאוות כסף, אין תאוות כבוד, אין עצבים, אין כעס, לא צריך להביא ילדים לעולם, לא צריך לגדל אותם, אין גלגולים יותר. יש אפילו דעה שלא אוכלים ולא הולכים לשירותים. כשהאדם מגיע למדרגה רוחנית כזאת, שהוא כבר לא מה שהיום הוא נמצא עכשיו. כי כל המצב שלנו היום זה חטא אדם הראשון. אם ילמלא זה, המצב בעולם היה אחר. אז חוזרים לתיקון העולם, שהעונג של הנשמה יחד עם הגוף הוא עוד יותר גדול מהנשמה לבד בעולם העליון. עד כדי כך. אבל יש מדרגה עוד יותר גדולה. זה אחרי האלף השביעי, האלף השביעי, שהאדם מגיע לעולם הנצח, אז הנשמה יוצאת פעם אחרונה מהגוף, וזה נקרא עולם הנצח. משם כבר לא עולים ויורדים יותר. אתה מגיע למדרגה שלך, לנצח נצחים. כל אדם לפי כל הגלגולים שלו, כן? אז עכשיו, החז"ל אומרים, כל ימי חייך זה גם ימות המשיח. שהקדוש ברוך הוא אמר לנחש, שנאה יהיה בינך לבין צאצאי האישה, זה עד שיבוא משיח. ביום שיבוא משיח העולם יתוקן, אין יותר שנאה בין הנחשים לבני האדם. למה? הנביא אומר, וגר זאב עם כבש, ואריה ירבוץ ליד הפרות באחו וכו'. זאת אומרת, אין מלחמות יותר, כולם חיים בהרמוניה. גם הנחש עושה סוף סוף שלום עם בני האדם. תומעים? אחר כך יש עוד דבר מעניין, שאמרנו שהקדוש ברוך הוא אמר לו, על גחונך תלך, נכון? קראת לו את הרגליים, שיבוא משיח, יתוקן העונש הזה, והנחש יחזור למדרגתו הקודמת. אבל, אפר, אפילו בימות משיח הוא ימשיך לאכול. אפר תאכל כל ימי חייך, אפילו שמשיח בא. ויש נביא שהיה מאוד מעניין, הוא נותן רשימה של דברים שיקרו בימות משיח, והוא מסיים, ונחש, הוא מדבר על ימות משיח, ונחש אפר לחמו. זה הדבר היחיד שישאר זכר לחטא של הנחש הראשון. מה עוד לומדים מהנחש? לשון הרע. מה שייך נחש ללשון הרע? כל העבירות שאדם עושה, יש לו בהם תועלת אישית. האדם חושב ככה, הוא הלך גנב, אומר, יש לי 100 דולר, איזה קלות הרווחתי. אז עכשיו הוא מרגיש שכביכול הוא קיבל איזה משהו תמורת העברה, כן? אדם הלך אכל משהו לא כשר, אז היה לו 10 דקות של עונג, של הטעם של האוכל. כל מיני עבירות שאדם עושה, לפחות יש לו בזה איזה סוג של תאווה פיזית, והוא מספק את יצריו. אבל לשון הרע, אין לאדם בזה תועלת, סתם הורס למישהו את החיים. סתם הולך אומר, ראית את הרובן הזה, לא, עזוב אותך, תרחק, מה אתה מרוויח מזה? כלום. לא מדובר עכשיו שהוא מתחרט שלך בביזנס, זה משהו אחר. סתם, רוב הלשון הרע, שום דבר לא יוצא לך מזה. אתה עוקץ מישהו, גומר לו את החיים, ודבר אחד לא הרווחת מזה, כמו הנחש. זה הדבר, נחש, חז"ל אומרים, איזה תועלת יש לו לעקוץ ולהטיל ארס ולהרוג בן אדם. כלום הוא לא מרוויח מזה. אותו דבר דוברי הלשון הרע. אז אנחנו רואים מכל חיים, יערת את כולם, תודה. לא, זה היה נגד לשון הרע. אתה יודע, הוא הזכיר לי עכשיו איזה מרצה אחד בא, או שמישהו נרדם לו בקהל. באמצע הקהל יושב איזה אחד ישן. אז הוא אומר לזה שלידו, תאיר אותו בבקשה. אומר לו, אתה הרדמת אותו, אתה תאיר אותו.
עזוב אותי. קיצור, סליחה, גנבתי לך קצת ההצגה עם הבדיחות. בסדר, בכל מקרה, לפני שנעבור למנה העיקרית, כן? בקיצור, יש כאן דבר מאוד מעניין. מכל בעל חיים לומדים משהו. זה מה שרבי יוחנן אמר בגמרא בעירובין. אלמלא ניתנה תורה, היינו לומדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול. סימן שבני האדם היו יותר גרועים מחיות, שהיינו צריכים ללמוד מהחיות איך להתנהג. אני פעם אמרתי לעצמי, איך מגיע מצב שבן אדם נהפך ליותר גרוע מחיה? למשל, כשאני נוסע בניו יורק ממונסי לקווינס או למנהטן, יש כביש שנקרא פליסיידס פארקווי, מלא עצים בצדדים, ג'ונגלים, נוף משגע, זה כל הזמן מחליף צבעים, המון המון עצים, ככה שעה נסיעה, מלא מלא עצים, עד שמגיעים לגשר, עולים על הגשר ונכנסים לניו יורק סיטי. עכשיו לפעמים, במיוחד בימי ראשון, כולם נוסעים להרים, אז חוזרים כולם ויש שיירה ענקית של טראפיק. לפעמים אתה ממש חצי שעה בתור לגשר, אם לא יותר. עכשיו יש אנשים צריכים שירותים, מה עושה אדם שצריך שירותים? הוא אנוס, מה הוא יכול לעשות? אז הוא צריך לרדת מהמכונית וללכת למצוא איזה מקום של מחסה ולעשות את צרכה ולחזור, אין לו ברירה, נכון? מה הוא יעשה? ואני תמיד נוסע ואני רואה כל מיני כאלה גויים למיניהם שעכשיו הם צריכים שירותים, הוא יורד מהאוטו לעיני מיליון איש. יש לו, כל מה שצריך לעשות זה לעשות חמישה צעדים להיכנס לעצים. לא שאין איפה להתחבא, יש מיליונים של עצים שם. באמצע, ליד כל העולם, עושה את צרכיו. לא יאומן כי סופר. או בסאבווי של ניו יורק. מיליון איש הולכים, חליפות, עניבות, פתאום איזה אחד, ליד כולם, הולך ליד איזה פינה, לא יאומן, איך אנשים מגיעים להם? אין יותר גרוע מבעל חיים, איבדו צלם אנוש. זה מה שהגמרא אמרה. פעם, תראו, אנחנו יודעים שאדם נפטר, שואלים אותו שלוש שאלות בבית דין של מעלה, על ההתחלה של הדין. האם קבעת עתים לתורה, נסעת ונתת באמונה, והאם ציפית לישועה, לימות משיח? אז שאל איזה אחד את הרב שלו, תגיד, אני שאל אותך כבוד הרב, אנחנו למדנו היסטוריה, שבאו התימנים לארץ, אז היה בן גוריון ראש ממשלה, והיה התנועה הציונית הקומוניסטית שולטת בארץ, והם לא היו בדיוק אוהבי דת, הם גזרו לתימנים בכוח את הפאות ושמו אותם במעברות והכריחו אותם לעבוד בשבת. זו עובדה, אי אפשר להתווכח עם זה. אז עכשיו, מה שייך לשאול את בן גוריון אם הוא קבע עתים לתורה? שאל אותו, למה שתקת שחטפו ילדים תימנים? שאל אותו, למה אילצתם את התימנים לעבוד בשבת ועכשיו הרבה מהם מחללי שבת כי הם כבר נולדו דור חדש? שאל אותו על הפשעים האמיתיים שהוא עשה. מה אתה שואל אחד כזה שהולך, מי יודע מה עושה, היי, למה לא למדת, כל יום לא באת ללמוד בדף יומי? מה זה שייך? אם עכשיו יש לך רוצח, אתה שואל אותו למה לא למדת היום שעה תורה? שאל אותו קודם כל למה אתה רוצח. אמר לו הרב, זה בדיוק הנקודה, שאת השאלה הזאת שואלים את כולם, מהחכם ביותר עד העלוב ביותר. מה כאן כזה? אם היית לומד כל בוקר בבוקר להתחיל את היום שלך עם תורה, אפילו שעה תורה, לא היית מגיע לכזה שפל המדרגה. וזה גם דרך אגב נכון לגבי גויים. לגבי גויים. אני כל הזמן מקבל מכתבים מגויים, הם שומעים את הסדרה של מסילת ישרים באנגלית, וזה משנה להם את כל החיים. הם ותרים, מפסיקים להילחם, מינים אנשים חדשים. אפילו איזו אישה אחת כתבה, זה הפך לי את כל החיים. כולם במשרד שאלו אותי, איך חלבך כזה שינוי? הם לא יודעים שהיא מקשיבה להרצאות. איך חלבך כזה שינוי שנהיית כזה אדם נחמד ורגוע והכל אצלך כמה? מקצה לקצה. זה משפיע אפילו על הגויים. כתוב בגמרא, גוי שלמד תורה, גוי שלומד תורה, הוא כמו כהן גדול. שמעתם כזה דבר או לא? צד אחד, אסור לו ללמוד תורה. איזה תורה אסור לגויים ללמוד? מותר לגוי ללמוד בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? בטח שמותר. זה נוגע גם אליו. מה, הוא נברא פה. העולם הזה גם בשבילו, לא? הוא חי פה. אז הוא צריך לדעת איך השם ברא את העולם. מותר לו ללמוד איך הקדוש ברוך הוא מפרנס את כל בני האדם? הוא גם בן אדם, הוא צריך לאכול. אז הוא צריך ללמוד על אמונה, פרנסה, אז אין בזה בעיה. אז מה אסור לו ללמוד?
דינים ספציפיים של עם ישראל. דיני שחיטה. אתה לא, זה לא נוגע אליך, עזוב. זה לא בשבילך. דיני שבת, מוקצה, זה, ככה, כל מיני עניינים, זה לא בשבילך. עזוב אותך. דברים כלליים בסדר. מוסר, עד רבה. כמה שהגויים יהיה להם יותר מוסר, העולם יהיה מקום יותר טוב. סך הכל 99.9999% מהעולם זה גויים. כמה יהודים יש בעולם? אפילו לא אחוז מהסינים. אתם יודעים כמה יהודים יש בעולם? 13.2 מיליון, זהו. וכמה סינים יש? 1.5 מיליארד. והשאלה היא, הסינים והיהודים התחילו באותו דור. לפני 4,200 שנה אחרי המבול, היו 8 אנשים בעולם. נוח, 3 בניו ואנשים שלהם. ואז העולם התחיל. לנוח היו 3 בנים, שם, חם ויפת. שם זה אבא שלנו. מי ששונא יהודים קוראים לו אנטישמי. אנטישמי. אנטיסמייט. למה? בגלל שאנחנו באנו משם. שונאים אותנו, שונאים את הגזע של שם, הגזע השמי. אבל היו עוד 2. היו היפת והיה חם. חם הלך לאפריקה, איפה שחם. לא סתם קוראים לו חם. הלך איפה שחם. ויפת, איפה? הלך לאזורים של אירופה. יפת זה יופי. קיבלו את היופי. לונדיני, עיניים כחולות, זה, ככה, תראה. אבל דבר מאוד מעניין, שים לב, בכל מקום שאתה הולך בעולם, האנשים של אותו מקום, כאילו מכונת צילום ב-7-11, הדפיסה 2 מיליארד קופי. למשל, אתה בא לסין, תעמיד עכשיו 1.5 מיליארד סינים, קשה מאוד לך לראות את ההבדלים ביניהם. יש לי תמונה בהרצאה, אני שם שם איזה 30 סינים, כאילו תאומים. 30 זרים, תאומים. אנחנו לא יכולים, אנחנו בתור שאנחנו לא אוריינטל, לא יכולים לראות את ההבדל. הם אולי מבדילים, אבל לנו זה נראה ממש אותו דבר. הגזע של השחורים, הרבה מאוד דומים. אתה שם אותם, קשה מאוד לאדם שלא מתמצא, קשה לו להבדיל. אתה הולך ליפנים, כולם דומים. ויש רק עם אחד שדומה לכולם. מי הוא? עם ישראל. יש לך יהודים סינים, יש לך יהודים אתיופים, יש לך יהודים יפנים, יש לך יהודים דומים לערבים, יש לך יהודים דומים לגרמנים, דומים לשוודים, דומים לסקנדינבים, כל מיני יהודים יש. מה הסוד? הזוהר אומר שאדם, הגנים שלו מושפעים, זה לפני 2,000 שנה, הגנים שלו מושפעים לפי האוויר שהוא נושם באותה יבשת. אם הוא חי ביבשת מסוימת כמה מאות שנים, בלי להתערבב עם אנשי המקום, רק הגזע שלו, או שהוא ילבין או שהוא ישחיר. צבע האור שלו גם משתנה. שורוגרפי. כן, למה? בגלל שהאוויר שנושמים משפיע לאט לאט על הגנים. ולכן היהודים דומים לכולם, כי היהודים זה העם היחיד שלא היה לו מקום, כל הזמן נדדו, מגלות לגלות, מרדיפה לרדיפה. אז חיו פה, חיו שם. פתאום יום אחד התימנים והאשכנזים נפגשו. אתם יודעים איזה שוק זה היה? שסעדיה ראה את מיסטר רוזנצווייג פום המבורג, אומר לו אנחנו אחים, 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 איזה אחים? קיבל הלם, והם שניהם קיבלו הלם. ופתאום הם רואים שהם באמת שניהם עושים את אותה ברית מילה. לא אחד חותך פה השני שם. אותו ברית מילה. הזכיר לי עכשיו בדיחה טובה. כן, הזכיר לי בדיחה. אחד בא לחנות, הוא רואה שעון גדול בחוץ, בחלון. אז הוא אמר, או, יופי, אני צריך לתקן את השעון שלי. אז הוא נכנס בפנים, הוא רואה אחד, זקן, פאות. אז הוא אומר לו, אני באתי לתקן את השעון. הוא אומר לו, מה אני נראה לך שען? אומר לו, אז מה אתה, אני רואה שעון גדול יש לך בחלון. אומר לו, אני מועל. אומר לו, אז למה יש לך שעון? אומר לו, מה רצית שאני אשים בחלון? מה אתה רוצה שאני אתלה? הייתי צריך למלא את החלון במשהו. בקיצור, אז ה... טוב, אתה מוכן? מי אחריי? רגע. כן. לא המשכת את הקטע למה עשיתי כל כך הרבה. אני עוד לא סיימתי, חכי, אני רק שאלתי אותם אם הוא מוכן. הכנה, הכנה למבוא. זה אני רק בהקדמה, עוד לא התחלתי את ההרצאה. אל תדאגי, בסדר. קיצור, אז מה שאנחנו שואלים, אז אנחנו רואים שאנחנו והסינים התחלנו באותו דור. ואנחנו 13 מיליון, והם כבר מתקרבים ל-2 מיליארד, ויש להם הגבלת ילודה. אסור להם יותר מילד אחד.
והיהודים אין להם הגבלת ילודה. מה הסוד? התבוללות. כל יום בניו יורק 30 ישראלים מתחתנים עם גויות. כל יום 30, מחר 60, מחרתיים 90. זה הסטטיסט, רק ישראלים. מה הם כל היהודים? הרבה יותר, אנשי המקום. ישראלים עוד נרתעים קצת, חלק. אנשי המקום, הם לא רואים שום הבדל בינם לבין הגויים. גדלו איתם בבית ספר 20 שנה, מה, אתה אומר לי שאני שונה ממנו? אז יש אסון פה. אז כמעט כולם נהפכים. דרך אגב, מי שהיה חושב לעומק, אתם יודעים כמה מאות מיליונים מהגויים הם יהודים והם לא יודעים את זה? אתה יודע, אתה עכשיו רואה מיליון גויים עומדים ברחוב. יכול להיות שמאה, 200 אלף מהם יהודים. הם לא יודעים את זה. למה? למה? קודם כל גירוש ספרד. 500 שנה, אינקוויזיציה, פרעות, פוגרומים. אנשים התחפשו לנוצרים. דור, דור וחצי, בספרד ובפורטוגל, ובסוף כבר לא היה ברירה, או שתהיה גוי או שתמות, ולא לכולם היה כוח למות על קידוש השם, מדרגה גבוהה למות על קידוש השם. יש גם דרך אגב טעות שהרבה אנשים חושבים שאם איזה ערבי פוצץ אוטובוס והרג איזה יהודי, אז זה נחשב שהיהודי הזה מת על קידוש השם. הוא מת בגלל שהוא יהודי, שזה מדרגה גבוהה, כן, אבל זה לא נקרא מת על קידוש השם. מת על קידוש השם זה אחד שמסר את נפשו על קידוש השם. באו אמרו לו שתחווה לפסל. הוא יכל להשתחוות והיו נותנים לו ללכת. נו, אז חטאתי. אז נעשה תשובה יום כיפור, מה הבעיה? חסר לך לאדם חטאים? כל יום הוא חוטא. אז עוד חטא. זה מה? עבודה זרה זה אבון גדול מאוד, השתחוות לפסל. אבל אם גוי שם לך אקדח בראש, כולם מבינים שאתה לא מאמין בפסל הארור הזה. מה, אני עכשיו עושה ככה, אז אני מאמין בו? אני לא רוצה למות. מה יותר גרוע? להדליק סיגריה בשבת או שתחוות לפסל? אם שמו לך אקדח בראש, אז ברור שזה אנוס, כן? אף על פי כן אסור, צריך למות ולא להסכים. מה אם אדם רוצה להשתחוות לפסל? מאמין בו. אדם רוצה להשתחוות לפסל. לא מכריחים אותו. יש לו שם לעצמו איזה בובה, פסל, וכל יום מתפלל לבובה הזאת. אדם כזה, או אדם שמדליק סיגריה בשבת, יש הבדל ביניהם? מי יותר גרוע לדעתכם מבחינת העבירה? מה יותר גרוע? אותו דבר. תמיד מדברים על מחלל שבת ועובד עבודה זרה בנשימה אחת. כל הרמב״ם, תראה, מחלל שבת בפרסיה ועובד עבודה זרה, תמיד זה הולך ביחד, עסקת חבילה. זה או זה או זה, שניהם שקולים. אבל יש דבר אחד, יש דבר אחד, שמחלל שבת יותר גרוע מעובד עבודה זרה. גם לגויים אסור לעבוד עבודה זרה. אם עכשיו בא ברוס לי מסין, ורוצה להביא קורבן לבית המקדש בגלל שנולדה לו בת. עכשיו כולם יודעים שזה עובד אלילים, אבל הוא רוצה להביא קורבן לאל של היהודים. הוא אומר, אני הבאתי ליוונים, הבאתי לזה, אני לא יודע, אז אני רוצה לחלק מתנות. מותר לקבל ממנו או לא? מותר. כן? הוא מביא קורבן, מקבלים ממנו. הוא אומר, תודה, זה לא עכשיו חטאת, עולה, הוא מביא קורבן, בסדר. בא יהודי מחלל שבת, אסור לקבל ממנו קורבן. רוצה להקריב, נולדה לו גם בת, רוצה להגיד תודה להשם, לא שהוא לא מאמין בהשם, הוא מנשק את המזוזה כל 10 דקות. יש לי אחד, בא אליי, יש לי בית כנסת בבית, אז הוא בא אליי לשבת, אז הוא, אתם יודעים את אלה שנכנסים לבית הכנסת, דבר ראשון הם באים לפרוכות, כאילו זה הכותל המערבי, ככה שמים את הידיים, חצי שעה, איזה תפילות, עוד מעט הוא קורא שערי שמיים, ככה הוא מחזיק את הפרוכת ויש לו בקשות. אז באתי אליו, אמרתי לו, אתה שומע את הצעקות? הוא אומר, איזה צעקות? אצלנו זה מקום שקט, אין מכוניות בשבת, הכל שקט. הוא אומר, אני לא שומע כלום. אני אומר לו, תשמע, תתאמץ, תראה איזה צעקות יש. הוא אומר לי, אני לא שומע. אמרתי לו, התורה צועקת. הוא אומר לי, מה? Don't kiss me, listen to me. צוב אותנו מהנשיקות, עייפים מהבלוף הזה. להתחיל לשמוע בקולי, השם אומר. איך כתוב בנביא יען כי בשפתותיהם כיבדוני, לא יודע בדיוק את הנוסח, וליבם רחק ממני.
או יש מקום אחר שכתוב, עזבו אותי, באר מים חיים, אני באר מים שנובע, כל הזמן יוצא מעיין, לחצוב להם בורות נשברים. אדם יש לו עכשיו בבית מעיין, כל הזמן מים פורצים מן האדמה, טונות של מים. מה הולך? הולך באיזה מקום מדברי, חופר ככה בור עם העת חפירה, יוציא חצי כוס מים. יש טיפש יותר ממנו? יש לך מעיין בגינה שלך, אתה הולך לחפש. זה מה שהשם אומר לנו. השם אומר לנו, חביבי, אני המעיין שלך, אתה הולך לחפש כל מיני עבודות זרות, כל מיני שטויות. ולפני שנעבור הלאה, בחלק ב' של התוכנית, בואו רק נסכם כמה דברים שישארנו עדיין פה פתוחים. אמר לך רבי יוחנן, אם לא היינו מקבלים תורה, היינו יותר גרועים מהחתול ומהתרנגול. הגמרא אומרת, אמר רבי יוסף, אילו היומה כמה יוסף איקה בשוקה. אם לא היום הגדול הזה שקיבלנו תורה, כמה כמוני כמו זבל היה ברחובות. אבל עכשיו שקיבלנו תורה, בזכות התורה נהיה לי חשיבות. תורה זה לא צחוק, תורה מלשון הוראה. כן? כמה אותיות יש בתורה? מי יודע? אותיות 300,000 303 304,805 304,805 אותיות ככה לא, זה מחלוקת אם זה 60 ריבו או קצת יותר אבל 60 ריבו יש בו סוד 60 ריבו זה 600,000 ורואים שיש רק 304,000. למה? יש אותיות שאתה שובר אותן. הן מורכבות כמה אותיות. למשל, למד זה חף וו. למד היא מצביעה כלפי השמיים. חף זה 20 בגימטריה, וו זה 6. אז זה 20 פלוס 6, 26. י' כ' וו כ'. שם השם. כן? אז יש באותיות סודות, זה לא סתם, כן? אז מה, קר לכם? זה קיץ, זה שיא הקיץ, מדליקים חימום? זה מראה שהאנשים, הגנים שלהם מושפעים לפי איפה שהם חיים. ראיתם? האדם בא חי כאן מניו יורק 10 שנים, מתחיל להיות לו קר באמצע הקיץ. 304,805. טוב, בואו נראה אם יש לכם כמה שאלות אליי, אפילו בנושא שלא דיברנו. שאלות ונעבור הלאה. נו. כמות האותיות. 304,805. רבי אמר לי 3 מיליון. למה? 3 מיליון יצאו ממצרים. זה מה שהוא אמר לך. וכמה פסוקים יש בתורה? כן. כמה פסוקים? הנה, הציפורים הגיעו. 845. כן, יפה. יפה. נו, יש שאלות או שרדומים פה הלילה? לא, עכשיו יש מי שאיר אותנו. יש לי שאלה. וואו, השתבח שהצלת אותי. נו. זה כולל התקשורת הישראלית. כן. ממשלת ישראל וכל עם ישראל. נפתחו השאלות, שקט. שומרים שחור, מה הפוך? לבן. שומרים יהודי. גוי. הפוך. למה אומרים ערבי? אני אגיד לך למה, כי כתוב... רגע, למה לא אומרים האסלאמים? מה השאלה? שאומרים יהודי בארץ, למה לא אומרים המוסלמים? אני אגיד לך למה. אני שאלתי אותו. כן, אני אגיד לך למה. אם אתה קורא להם אסלאמים... למה נותנת להם גושפנקה? הפוך, אם אתה... הם ישראלים, מוסלמים. כן. הם כבר לא ערבים. לא, הם עדיין... במדינת ישראל, הם כבר לא ערבים. לא, זה גזע ערבי, זה נקרא גזע ערבי. לא, לא. גזע ערבי. אבל יש ערבים ערבים. יש נוצרים, יש מוסלמים, יש דרוזים, יש טרקסים. למה לקרוא להם? אני אומר יהודים. בוא נגיש הצעת חוק בכנסת, שאולי יסכימו להחליף להם את השם ליהודים אסלאמים. לישראלים אסלאמים. ישראלים מוסלמים. בסדר, אתה צודק. אתה צודק. מסכים. אוקיי, הלאה. אחמד טיבי הוא ישראלי מוסלם. בסדר. אין בעיה, הגדרה, ייתכן שאתה צודק.
לא לתת להם את הכוח. לא, הוא ערבי, הוא מוסלמי שגר בישראל. אני עניין עכשיו עכשיו. אוקיי, רבותיי, עוד שאלה לפני שאני מעביר את המיקרופון. לא נגעת בתחילת המתים הזה, קצת מעניין. אני אגיע, אני אגיע, אני אגיע. אני אגיע. הוא יגע, נו, מה עוד? עוד שאלה, נו, שאלה? אין עוד שאלה. יאללה, שימו. תח, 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 אוקיי. איפה מחיאות כפיים לרבנסת מזרחי? אני אתן לו ברכה והצלחה שיביא טוב שלי, יביא גם מה טוב שלי, שם אתן לו ברכה וסייעתא דשמיא. אנחנו רוצים לראות קודם כל, יש לך, קודם כל תודה רבה לבעל הדירה שקיבל אותנו באהבה ונתן לנו איך? טוב חדד, ייתן לו בעזרת השם שחדד, חדד, חד, דלת, דלת, שהחובות שלו ילכו, לא יהיו לו שום חובות, והדולרים יבואו לו, ועוד דולרים יבואו. זה עושה לי פזזז, אתה שומע? תשמע ברמקול, זה עושה פזזז. כן, אתה רואה מה זה עושה? חיים פעים, הרינה ברמקול? אחד, תגביר אותי טיפה, תגביר צדיק, אחד, שתיים. אז תראו, אתם אנשים נחמדים שמכירים את הידברות, אנחנו מאיתם ארגון הידברות, ואנחנו מאוד שמחים להיות כאן בערב כזה. יש לנו את הגרפולוג גלעד שמע, שהוא מומחה בחתימות ובפילוח אנשים. לא, תכבד, תכבד, אני לא צריך שפילטו אותי, זאת תכבד. גם מצלמה, לא צריך לצלם. לא עושה רעש ברמקול. אחד, איי, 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 צריך לי את הצדיק. טוב, רבותיי, אנחנו עם ישראל, אנחנו חגגנו 64 שנה מדינת ישראל, זו הצדיק, תודה רבה לשם יתברך. אין מדינה בעולם, אין מדינה בעולם שהתפתחה והסתדרה כמו מדינת ישראל בצורה כזאת, כי זה נקרא סייעתא דשמיא. יש ברוך השם יש מרוקאים במדינת ישראל, תימנים, פרסים, אז אם סיפרתם בדיחות על מרוקאים לא להיפגע. אני מדבר על גויים ולא על יהודים, אני מספר בדיחות על כל העדות חוץ מעל תימנים. כל מה שאומרים עליהם זה נכון. כל מה שאומרים עליהם זה נכון. צדיק אתה. תימנים זה עם מיוחד, למה לתימני קוראים תימני? תימני. איך קוראים לתימני קטן? תמנון. למה לטרבלסי קוראים טרבלסי? טראבל באנגלית זה צרות, סי זה ים, הסתבכת עם ים של צרות. טראבלסי, ים של בלגן. שומעים אותי רע מאוד. תחזור חזרות לפני שמתחילים להופיע. הנה זה, שמעת רעש. כן? לא הבנתי. נחשים. אז כן, שומע? מה, אני מדבר? אחד, אחד, איי, איי, איי. טוב, תגביר טיפה, נעביר את זה ככה ואז נסדר את זה. נביא את הרמקולים שלי השניים שעבדנו איתם, כן? לא, מפה. אתם יודעים, למשטרה ברומניה קוראים, לא, תגביר אותי, שים, שים לי רמקול. אחד, איי, איי. למשטרה ברומניה קוראים סיקורטטה. למשטרה בנתניה קוראים טריפוליטטה. שם בנתניה כולם טרבלצים, על כל שוט ארבע שוטרים נרגים, שתיים בשוט, שתיים בשחזור. כן? היום טרבלצים שהעיניים שלהם לא פשוטות, זוג טרבלצים עמדו בחוף הים, אחד אומר לשני, חלפון, תראה איזה אונייה יפה, טבעה. אומר לו, איזה עין יש לך, התפוצצה. כן, אז עם ישראל הוא מבורך בעדות, אמא שלי שם מאוד מאוד צדיקה, מאוד, כשאני אומר אמא שלי צדיקה, אז גם האימהות שלכם צדקה, צדקניות. ומה יהיה צדיק, חיים קה? אחד, שתיים, איי, איי. זה מתחיל צפצף יותר מדי, כאילו. איי, אחד, איי, איי. או, עכשיו יותר טוב, סדר את זה צדיק, סדר את זה, נשמה קדושת תורה, שמעו לי. אז אמא שלי צדיקה, כמו ההורים שלכם שמאוד מאוד צדיקים, וכל פעם אתם אומרים, הלוואי ואני אהיה צדיקה כמו אמא שלי, נכון? תמיד אתם אומרים, הלוואי ואני אהיה צדיקה כמו אמא שלי. אמא שלך, למשל, איך קוראים לאמא שלך, גברת? איך? צדקה. צדקה? איזה שם יפה צדקה. ואיפה היא נולדה צדקה, אמא שלך? אה, תימניה? את נראית אשכנזיה, תימניה. באמת את תימניה? לא, זה כאילו, תימניה משודרגת. לא הייתי נותן לך תימניה. הייתי נותן לך, אתה יודע, נורווגית ככה, אתה יודע. כן, אז אמא שלה צדקה, אמא שלה תימניה, בטוח שהיא נולדה בבית, אני מבטיח לכם. גם אמא שלי נולדה בבית, הסבתא של אמא שלי, היא ילדה את אמא שלי, וסבתא של אמא שלי קראו לה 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 עם אמא, בת איז'ה. תראו, זה שם של תוכנה במחשב ימימה נקודה איז'ה, נקודה דאבלו דאט שטרודל וואלה. ואיך הייתה מיילדת סבתא של אמא שלי, אתה לוקחת שמש של צדיקים מאוחד על הבטן ואומרת בסוד רבי שמעון בר יוחאי, בסוד ואת כל הבטן מאוחד בשמש, זה נקרא אולטרסאונד מרוקאי. אישה שהולכת ללדת, שמים לה ג'ל על הבטן, נכון? ורופא עושה לה, בודק לה, שם סובב לה את האקדח הלבן הזה על הבטן, ואז אתה שומע במוניטור, כאילו שמע,
מה של התינוק, אבל פעם לא היה מוניטור, אז איך ידעו מה לעשות? סבתא שלי אותו אחד, שמן של צדיקים, מוחת על הבטת ואומרת בסוד רבי שמעון בר יוחאי. רק התינוק היה שומע, רבי שמעון היה יוצא לבד, אומר איפה רבי שמעון, איפה רבי שמעון? בגלל זה התינוקות היו הולדות מהר מאוד, כן. אומרים, הגמרא אומרת, נו, מה יהיה צדיקים? אומרת הגמרא, התינוק בבטן של אמא שלו רואים מתחילת העולם עד סוף העולם. אם אמא עצבנית בהיריון, יהיה לילד עצבני. אם אמא רגועה, יהיה לילד רגוע. אמא משעממת, מתי כספי. וזה כל כך נכון, תדעו לך נכון, שאתם אומרים לפעמים, הבן שלי דודי, איך הוא אוהב את אבא שלו, מה אומרים? כן, בהיריון אהבת אותו גם. מכירים את זה? למה יש לו קטע לבעלי? יש קטע מאוד מאוד מדליק עם סיגלית. הוא לא מסתדר עם הבת, למה? כי בהיריון לא הסתדרת עם בעלך. אז אתם רואים שהחינוך מתחיל מהזה של הבטן. זה משהו, נשים, תציעו לנשים שהן בהיריון ויש להם תינוק בבטן. תיקח את המיקרופון ביד. מה, איזה מיקרופון ביד? בואו נראה את זה. אחד, איי, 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 אחד. אחד, איי, איי. איפה היה? הנה יש לך בטריה מרובעת כזאת, 9 וולט מרובעת. הנה יש, אולי יש לו, שלוש, בפינה אולי. טוב שמוליק, לא חשוב, שמוליק צדיק, אני צריך אותך למערכת, שמוליק. בוא, שמוליק, אני... כן, אני זה, שמוליק. יש כאן כוס תה, אני רוצה לברך על הכוס תה. יש ילדים שמברכים ככה. יש ילדים מאוד מחמירים. מה נבר? שמעתי מילד שמבקש מאבא שלו אופניים ככה? אופניים. מה פתאום? ילד רוצה אופניים, יגיד לאבא שלו. את אופניים? איך הוא יגיד לו? אבא. אז אשתי קנה לי אופניים. אם היינו מברכים שהכל נהיה בדברו כמו מבקשים אופניים, משיח היה בא. מה לכם? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. הייתי... איך? מה? אז תחליף. הייתי באמריקה, תגביר אותי טיפה. אחד, הייתי בארצות הברית, סדר לי סאונד. הייתי באמריקה, ראיתי פרסומת לקוס תה. אמריקאים טובים, למה הם טובים? אתה עכשיו בישראל? לא, אמריקאים, הייתי באמריקה, אז ראיתי קוס תה, ראיתי פרסומת של קוס תה בטלוויזיה. אז ראיתי שחקן אמריקאי תופס קוס תה ומה אומר? This is the tea. If you want drink tea, you must Lipton. Lipton is nice tea. It's good tea. Lovely tea. Lipton. איך עושים פרסומת לקוס תה מרוקאי באנגלית? אדי קוש דתאי. בלה נענה, ישמע קוש דתאי. If you want drink קוש דתאי, you must נענה. קוש דתאי בלה נענה, ישמע קוש דתאי. שיבה. אחד, שתיים, השפה האנגלית היא שפה מאוד חזקה, יש תוכנית בטלוויזיה שקוראים לה נשל גיאוגרפיק. עוד מעט תעשה את זה, צדיק. כן. נשל גיאוגרפיק זה תוכנית שמתארת את החיות ביער, אתה רק כשאתה רואה הראיות, נחשים, עברת שם את הקיין האמריקאי, יש לו קול מיוחד כזה, הוא דוחף אותך לג'ונגי. Animal, we're shooting something from the night. Look at the tigers. Look at the eyes. Every people is nice to it. יש להם קול כזה מיוחד. אם נקרא למשל קריין מרוקאי, עושה נשי גיאוגרפיק לחיות במרוקו. אותו קריין, אותו טקסט, אבל הטלוויזיה מרוקאית. שיש קטע אותה את ג'אופי ליל פל ג'ונגל. וחית קטע אותה שפית שכל כדירות התחיל מהרות תתפקי בזף. קלית להם זרוב על המד בוכה. קלית לה עזבתי את בני ברק וזאת לג'ונגל ועלייה. רואים שהקדוש בחור בחר עם והלביש לו את השפה שלו. הקדוש בחור בחר עם, הלביש לו את השפה שלו. ולמה אני אומר לכם את זה? כי כשבעברית אומרים אני אוהב אתכם אז אני אוהב אתכם, זה יפה, זה נשמע טוב, נכון? באנגלית? I love you. בצרפתית?
נקרא? שתם. בולגרית? סרטלק. איך זה ברוסית? יד בלבוליה. מה זה יד בלבוליה? זה ככה זה ברוסית, יד בלבוליה. תראו, למשל ישראלי שמתעצבן הוא פותח את הפה, סתם את הפה, למה מה אתה זוז? רוסי לא, רוסי מתעצבן עם הקו בחזה ושפתיים קבוצות וחנוכת שונות פה נמול. נו דבר. יש להם זריקה קדימה וחנוכת. רוסי שמדבר, מדבר עם שפתיים קבוצות, כל הדיבור שלו זה, לדוגמה, אתם דוגמה, תקוח אדמה. קרטוצ'קה, עגבנייה, פמדור. תראו איזה מילה יפה בעברית, אני רוצה להתחתן, נכון? זה נשמע טוב. איך זה ברוסית? יחד שושיניץ. ואם בחור אומרת לבחור, יחד שושיניץ. זו זה אני אוריד לך אחד, זה לא מתאים. היום את הולך לכל מרפאה בכללית שם, כולם רופאות רוסיות, אין אפילו מרוקאית אחד. מישהו פגש בכללית פעם בחורה, רופאה בשם פיבי אמסלם? איזה שמות אנחנו מוצאים שם? קוזניצקי לנה? סווטלנה זלצברג, נכון? נכנסים לרופאה רוסייה, היא תמיד בלונדנית עם קראי, נכון? לק אדום, מאחורי המחשב, איך שאתה נכנס, מה אומרת לך? קרטיס! אני לא הבנתי, קרטיס! נגיד רופאה ישראלית, בוקר טוב, יש לכם אולי את הכרטיס של הכללית, נכון? זה נשמע טוב, יש היבה לבלונד, נכון? אבל איך זה נשמע? קרטיס! נכון שמעבירים את הכרטיס, היא רואה את הנתונים ואומרת, מה ביה בילד? מסכן הילד אומר לאבא שלו, אבא אני כבר מרגיש טוב, אין לי כלום, קח אותי אבא יותר, אין לי כלום, אין לי משלי. מסכן האבא כבר הביא אותו, אומר אבא, אני חושב שהילד הוא פיתח חום כל הזה, חום, אז היא אומרת, אני חושב יש ילד ויוס, איפה את יודעת, אני רפה. מה? אני רפה. אז הוא אומר לה, איזה וירוס זה? אני חושב ילד יש וירוס ויראלי. אומרת לה, מאיפה את יודעת? אני אעשה דיאגנוזה. לא הבנת, אני אעשה דיאגנוזה. אז הוא אומר לה, מה נותנים לילד עם וירוס ויראלי? אז אומרת, נותנת לילד פעמיים וודקה. תדבר לשוני, לחיקי. מה הסוד של הוודקה? אני אגיד לכם למה. היום רוסים מנקים בישראל את הרחובות. אתה יודע מה הוא אומר? אני ברוסיה מחנדס. אישה רפה, אני מנקה זבל שותה וודקה. מרוקאי שבא מחוץ לארץ, היו שותים בישראל, מה? יפה. אומר שלמה המלך, לא נברא יין רק למראה נפש. מה הפשט? במרוקו כל המרוקאים יגידו לכם, אני ישבתי עם המלך, ועם המלכה, והבית שלהם היה פתוח, כשאני נכנסתי והם היו מצדים ככה לילי. היום באתי לפה, שמו אותי ב... במרכז שלה, של קסריה לסדר את התפוזים ואת התפוחים, אני? זאת אומרת, למרוקאי ומרוקאים, היה לו היבה, הוא היה בדרגה גדולה. הוא בא לישראל, שברו לו את המיתוס, שמו אותו לעבוד באלומיניום, בזה, אז הוא השתגע, מה הוא שתה? ערק. אני ילד קטן גדל וגדלתי במעברה, גדלתי עם דוד שקוראים לו דוד שילם, כל היום הוא היה שותה ערק. אני ילד קטן בן 5-6, ילד קטן בן 4, הייתי קולט דוד, שכל זמן הוא אומר לי, אומי דזידה, דרקיתי פוייה, וכייפין זיבלה ששקילו דזידה. זיבלו שקום כייפינידה. הוא היה שותה כל הזמן, איך אני בתור ילד קטן רואה את הדבר הזה? איך? מי יציל את הבית שלי? דפנה דקל, היא תגיד לי, זה רק ספורט, רק... מה, אם הילד שלך יפגוש שיקור, מה זה רואי בבוא, אין דבר כזה בעולם. אתה לוקח אותו לבית ספר, מחזיר אותו לבית ספר. איזה מראות ראיתי עד שהגעתי לגן? איזה מראות ראיתי שבתור ילד קטן במעברה. מעברה, הקיבוץ נגיד באו לאמא שלי, אמרו לגברת. אתה אוהב את זה, אה? איזה צדיק מהלך. את אשתו? No, he's my neighbor. מה זה נאבר? שכנה שלו. את לא קשורה אליו? אה, הוא נחמד מאוד. תגידי, גם אתם אני אהיה כמו חצובה? איך, מאיזה מוצא את? לא, בסדר. יהודים, יהודים. אה, כן, אז זה? איזה צדיקה. את תגיד לי שאת עיראקית. יש לה, אני אגיד לך את העיראקים, אני עיראקים זה עם שמח, כל מה שהורה לוקח. אם שכח אתם אני לקח. היום העיראקים באבל, למה אתה בא להם עונייה עם אמבה? בנו להם מלון חדש ברמת גן, איך קוראים לו רמדה? בוא תשמעו,
אמא שלי באה ובאו קיבוץ, כי אתם יודעים, לפני 64 שנה, מדינת ישראל, אמא שלי באה מחוץ לארץ, בזמן שקמה המדינה, אז באו ציונים, אז היו ציונים, אמרו לאמא שלי, ייקח את הבן שלך לקיבוץ, אמא שלי אומרת להם, איזי קיבוץ, מול הקיבוץ יקום של השומר הצעיר, ואוכלים בקיבוץ, שאוכלים ושותים, שותים תקחו. אני גדלתי בקיבוץ, שומר הצעיר, יקום, איפה שנתניה, גינגה. תראו רבותיי, בקיבוץ אין תורה. אני לא מגבש להגיד לכם, אבל שם עשיתי את החטאים הכי גדולים בחיים שלי. גיל 18 התגייסתי לצבא, אני קיבוץ נתלס יחידה, אני הולך, מה אתם אומרים? איך נחל דווקא הלכתי להקה צבאית? למה להקה צבאית? כי אני מתופף, אם דיברתי על תופים, הנה תופים. זאת מסתכלת על התקליטה, אני אין לכם מונה, אה? את התימניה הזאת? זה התקליטה. עובד עלינו הבחור. אין להם מונת חכמים. אתם יודעים מה זה מונת חכמים? אני אגיד לכם, בא אחד לרב, אמר לו רב, מה יהיה? תראה פותח ספר תורה, אומר לו, תראה, אני רואה, עוד 4 חודשים אתה מת. אחרי 8 חודשים הוא חוזר, אומר לו רב. אני מגיע, אני שם לדרכון, אומר לי, רב, זה היסטוריה. אסור לדבר שם, איזה מפחיד, הם מפחידים, אתה יודע, בא לי גושי גובה 2 מטר, אף חנייה לסוברו. אומר לי, open your legs, פותח את הרגליים, put your hands, פותח את הידיים, הוא מצליח לבדוק אותי. כשהגיע לי לזור השוק, התחלתי לעשות לו. גושי, באמריקה שומע טופים, זה כמו תימני שורד ג'חנון בראש העין. ילד קטן נכנס למכולת, מה אומר? אמא רוצה לחם וחמאה. מה, קושי יגיד? מאמי, she's one cheese and bread, לא. גם כשקושי רוצה גבינה ולחם יגיד בניגון, איך יגיד? Mr. B, just bread, no cheese, no problem, sister, just everybody looks to me, I won't go. Yeah, give me this, and I pay you this, no problem, give you money, yeah. No problem, give you gold, not money, yeah. רבותיי, להתעורר! הייתי גושי בתל אביב, יכול מנדלה מוכר ספרים, אני תופף לו חצי שעה. פתאום אתה אומר, מה אומר לי, מה אתה עושה לי ככה, אני הולך חזרה לאתיופיה. איך אתיופי עובר מעבר חצייה? לא יודעים אותי, לא יודעים אותי, לא יודעים אותי. איך נרקומן עובר מעבר חצייה? עומד על השחור, מריח את הלבן. עומד על השחור, מריח את הלבן. אני גדלתי בית ספר לא דתי, שאלתי את המורה, תגידי מורתי נרקומנים, יש לי הרבה. אמרתי לה, לא אמרתי לבית הספר, אמרתי נרקומן לעבור לעולם. שאלתי אותה, למה? אמרתי את כל החומר, יש לו בבית. אמרתי, אני רוצה לראות נרקומנים, אני תבוא לכדורסל. אמרתי מורתי, מה יש בכדורסל שם בכדורף? אמרתי שתי זריקות וכדור מהצד. אני שרתי בלהקת מיקוד צפון את השיר קום והתהלך בארץ, בטר מלווה, אני שרתי את זה יהודה אליאס, ירון ינאי, שלום צוברי. הייתי בצוות הוואי, פיקוד צפון, 3 תימנים ומרוקאים. אני אומר לכם את האמת, אני מואב בתימנים. תימנים זה עם טוב מאוד, רק בצק בו, שהם אוכלים כל הזמן. יש להם אוכל זול. אבל אני בתל אביב זה יקר. כאילו מלאוח, 17 שקל, עם ביצה הוא מוסיף לך עוד 5 שקל. כאילו מלאוח וביצה זה 25 שקל, עם עגבנייה סחוטה, נכון? זה כמעט 30 שקל. היום 8-10 מלאוח, אתה קונה אותם ביש, באיזה עניינים, זה... כמה זה? 9 שקל, 8 שקל. אז זה רק בצק, זה לא פשוט, כן? אתם יודעים, אני אספר לכם משהו. אמא שלי הייתה רואה טלוויזיה. אמרת גדולי, מה יש בטלוויזיה? אתם יודעים, הייתה בתוכנית בטלוויזיה שקוראים לה פם. זה פעילה. תמיד היה שחקנית עם המקל, אתה אומרת, everybody if you want fame must dance. פלקס! בתוכנית היא שיגעה את אמא שלי, אמא שלי אישה צדיקה מרוקאית, מה זה מתוקה? אמא שלי אומרת לי, סימון, אולי תלך להיות שחקן. אמרתי לה, אני שחקן, אומרת, לא רוצה שבן שלך יהיה הרשבי? לא רוצה שאני יהיה הרמב״ם, הרבד? אם היא תלו, אני אמא שלך, אני רוצה שתהיה הרג'בת. אמרתי לה, אמא, מי זה הרג'בת? אם היא תלו, בי ג'ון בן טרבולטה. אני למדתי תיאטרון, למדתי תיאטרון 3 שנים בבית צבי, בית ספר הכי גבוה במדינת ישראל, עם זמרת שקוראים לה ריטה יען פירוז, מאיזה מוצא ריטה? פרסי, יפה, יש לי חבר פרסי, חזר בתשובה. אמרתי לו, דוד יען, למה חזרת בתשובה? אמר יותר זול מלחזור במונית. בא
פעם שתכנע דלק, אמר להם, תדלי כמה עולה טיפה דלק, אמר לו, טיפה זה בחינם, אמר לו, תפטף לי פול. את מבסוטית, אה? ואמא שלך קוראים חצובה, איך קוראים לך? איך קוראים לך? איך קוראים לך? איך? שרה! איזה שם יפה, שרה! השם ייתן לך בריאות, וברכה, והצלחה, ונחת מכל הנכדים ויוצאיך על הצייך. את אישה טובה, תאמין לי אישה טובה. באמת, אני רואה על הפנים שלך את אישה טובה. לא מזיקה, לא משחקת סנוקר. למה אני אספר את זה? אתם יודעים, אני עבדתי קשה בחיים שלי. עבדתי מאוד מאוד קשה. אני עבדתי בשבתות, בחגים, ימים טובים, אני לא עשיתי חשבון לאף אחד. אבל אמא שלי דוד אתה אומרת לי, שמעון, כסף שייזיף אל-חרם, טעים שיף אל-חרם. וכסף שייזיף אל-חלל, טעים שיף אל-חלל. אני אתרגם לסערה. המון סגב אין ווסס נשתון, הפרקס רבוס, אחד הזיגן פרוס. אין גבגן מתשתגן מתנצרן קלייט, אין דגלט, אין דגשי פצמא, אין עצור, אסטנגן שטנגור נשט. בקיצור, כסף שבא בקלות הולך, אומרת הגמרא מסכת ביצה. מזונתה של אדם קצובים לו מתחילת השנה עד סוף השנה. זאת אומרת שבן אדם כמה שירוויח יותר ועשה עניינים, ייקחו לו יותר. נכון? אומרת התורה, אדם שמחלל שבת מות, נכון? מות יומת, כך אומרת. אז אנשים מחללים שבת, למה לא מתים? הסתירה. הנה, מחלל שבת, מאוד הרב, למה אתה מספר לי סיפורים? יש לי שכן חלל שבת, הנה הוא קנה וקונה, שלא לבריאות, כן, לא עושה לו עין, אבל קונה. וקונה, מיני אשתו החליף לה עכשיו קדילק, הוא עובד בשבת, אני רואה אותה, אני הולך לבית כנסת, הוא מדליק אותו, נוסע, ועושה לו עין. וקונה, עכשיו הוא קנה בית בוואלי, קנה לבת שלו בית בבברלי, הוא עובד בשבת הרב, כי איך, למה אתה אומר לי כל מילה עובד בשבת, מת, הנה חי. עכשיו רבותיי, תקשיבו טוב, הקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון. אדם באמת שמחלל שבת מות יומת, רק מה? ברגע שהוא מחלל שבת הוא בורא משחית. המשחית רוצה להשחית אותו. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, אני אתן מזון למשחית. אז זה מלמד אותנו אור חיים הקדוש. אני אתן מזון למשחית, למה? אני לא רוצה שבן אדם הזה ימות. לא מבין את הפואנטה, לא מבין עד גיל 50 ועובד. אז אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה לו? אני ניסיתי אותו, אני... איכשהו נגעתי לו קצת בפצעים, לא עוזר. בוא ניגע לו בדבר הכי יקר. אומרת הגמרא, לכסף קוראים בגמרא דמים. אתה מוציא לבן אדם $1,000, הוא רוצה לנו טיפה דם. $500,000, עשית לו... לא, עשית לו מה? עירוי דם. כן, אז מה עושה לדמית בן אדם שגיל 50 הוא קצת מתחיל להגיד, אולי אני אקח שותף לעסק. השותף גם משקיע והוא משקיע, אבל השותף עוקץ אותו. עוקץ אותו ב1.5 מיליון. מזה שהוא עקץ אותו 1.5 מיליון, הוא לא רגוע בלילות. אשתו מתחילה לפחד עליו. זאת אומרת לו, בוא לדוקטור, I want you to check this place. אז הולכים לדוקטור, הוא בודק, הוא אומר לו, שמע, באת ברגעים האחרונים. אתה לפני ניתוח לב מעקפים. השם אוהב אותך, הציל אותך. אתה רוצה בבית חולים, נעשה אצלי בבית פרטי. אמר לו, מה ההבדל? אמר לו, תראה, בבית חולים אני לא בטוח שתקום. אצלי בבית תקום בטוח. אבל מה ההבדל בין בית חולים לבית? בבית אצלי אתה תשלם הרבה כסף. אבל אתה הדוקטור שמנתח אותי, נכון? אני לא רגוע בבית חולים. האור מפריע לי, האנשים. אני אוהב את האנשים שלי שעובדים בקליניקה שלי. אמר לו, וכמה זה עולה? זה לא עולה הרבה, זה עולה $500,000 פלוס מה. אשתו אומרת, יש לך כסף, תשלם. זה חיים שלך. וקשה פתאום שלם $500,000 לדוקטור שעושה ניתוח, זה לא פשוט. וכשלוקחים לבן אדם פתאום באמצע החיים שלו $500,000, זה כמו שאנשים אומרים, תראה כבוד הרב, אני באמת רוצה לקחת הבן שלי לכינאו לתלמוד תורה של מן ולא לפאבליק, אבל אין לי כסף. נאו, אין לי כסף. אז לאיפה את לוקחת אותו? פאבליק? טוב, אז הוא גודל בפאבליק. ומסתם אגב הוא מתחבר, אתן לכם קלאסית, דוגמה קלאסית. אם אישה נורמלית מגיעה הביתה ומוצאת פתאום את הבת שלה עם גוי בבית, מה היא אומרת לה? סיגל, wait, is it? But this is Steve, my friends. That's Steve friends, אבא שלך יבוא, יקרא אותך. אבא שלך יבוא, יראה גוי, זה הסוף של החיים שלך. אומרת לאמא, why? אומרת לה, מה זה why? מה זה why? בכל סבתא שלך הייתה צדיקה. סבא שלך היה צדיק. הסבא של הסבא היה צדיק. אומרת לו, ואמא, ומה איתך? אני, אל תתערבי לי בחיים.
היא אומרת לה, אז מה אני אעשה? אומרת לה, אמא, במה אבא צדיק? אומרת לה, מה אכפת לך? תגיד, אמא, אבא בונה סוכה? שלומית בונה סוכה, לא אבא בונה סוכה. אבא מניח צילים בארון, לא בעיה. אז מה נתתם לי לראות? מי ייקח אותי באמת? אני אצא עכשיו, אני רוצה יהודי. מי ייקח אותי? נחמן שי? יצחק מאיר? מרדכי נחמן? מי ייקח אותי? סטיב? איזה קשה זה. נכון שזה קשה? הכי קשה לאמא יהודיה, שלא מאחר לאף אמא יהודיה בעולם, לראות את הבת שנכנסת לחופה, וכומר מקדש אותה. זה, תדעו לכם, זה מחזה, אפילו אם היהודיה, היא לא דתייה, אבל פתאום היא רואה את הפסנתר, והיא רואה אותו ככה עומד ומסתכל. היא מתה, היא רוצה לצעוק צעקה גדולה, היא מוכנה לשלם את כל הכסף שיש לה, אבל אין זה מאוחר. באים בתלמוד תורה ואומרים לה, תראי, אני אקח לך קצת כל חודש, טיפה, לא מכה. אני אקח לך $1,000, $500, $700, תתאמצי, תעבדי, אבל תשמרי הילדים שלך, כי את גרה באמריקה. מי שגר באמריקה צריך לשלם מחיר. אמריקה זה לשלם. אמריקה זה לשלם. ואז היא משלמת פתאום לעובדים, שהוציא את הגוי, $300,000-$400,000, זה הרבה מאוד כסף. כשלוקחים יהודי, יש לכם ילדים, תדעו לכם רבותיי, יש שלושה שותפים באדם, אבא מביא את הזרע, אמא תביא את הביצית, וקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה. הילדים שלכם, זה ילדים שלכם, אבל בפיקדון. הקדוש ברוך הוא נותן לכם ילדים פיקדון, תשמרו עליהם. תדעו, תזכרו טוב, אני בתל אביב חי, אני יהודי, אבל אני עושה מה שאני רוצה, ואני פוגע בבנות, ואני חי בצורה הכי פרועה שיש. תל אביב, רמה של אמריקה. אני חי בלי אבא ואמא, אני עושה מה שאני רוצה בתל אביב, פוגע בבנות, עושה איך עם מי שרוצה, נותן לבנות לפגוע, ותזכרו טוב. מי שנותן לבחורה לפקוד בחיים, חייב לקבל אישה תיקון של החיים שלו. תזכרו מה אני אומר לכם, מי שנותן לבנות ישראל לבכות, האישה שהוא מקבל, תמיד אתה רואה נשים מרוקאיות מה אומרות, איך זה שהבן שלי קיבל שטן? איך זה ככה? אני גדלתי בן טוב, איך ילד טוב, עובד, איש לא נותן הכל, איך זה אישה שלו ככה? למה, מה הוא עשה? איש צדק? תזכרו טוב, אני צחקתי על בנות, אני סובבתי בנות. ולפני 17 שנה הכרתי בחורה פולניה. מי שיש לו אישה פולניה, ודאי יש לו חלק לעולם הבא. מי שנשוי למרוקאית זוכה לשני חלקים לעולם הזה וגם לעולם הבא. מי שיש לו אישה תימניה, שיחפש את החלק. אתם יודעים, ראיתי חבר שלה 4 חודשים, אני מעט להתחתן איתה. אמא שלי אישה צדיקה, היא באה לראות, אמא שלי ראתה אותה, עשתה לה סיטי מרוקאי. היא שלחה לה קרן לייזר. אמא שלי נכנסה למטבח ובוכה דמעות, אני אומר לה, אמא, למה את בוכה? כאילו, why you cry? כאילו, why you cry? אז אמא שלי מרוקאית אומרת לי, שמעון, אני אמא שלך, ואתה הבן שלי. אם תתחתן עם זאתי ותראה יום אחד טוב, היה. אתה יודע מה זה היה? זה תזכור מה שאמא אומרת. אנחנו דור דפוק, לא מקשיבים להורים. אנחנו אומרים הורים פרימיטיביים. זה לא כמו אמא של היום, יודעת ספר. הבת שהולכת עם בחור לא טוב, מה אומרת לה? סיגל, אני אמא שלך, אני רוצה לשבת לך בצורה לוגית לגבי רוני. אני חושבת שלרוני יש חוסר קורדינציה, הוא מאוד אימפולסיבי. הוא מדבר עם ידיים לצער מפרבולה של ילד מפגר. אני חושבת שרוני חי על רטלים. מה אם המרוקאי תגיד לבן שלה? שמעון, בוא נחשיב לוגי. היא יש לה חוסר קורדינציה, היא מאוד... אמא שלי מרוקאית לא תגיד את זה, אבל אמא תגיד, היה. פה יש כאן הכל חוסר קורדינציה. ילדה תימניה שואלת את אמא שלה, מה את אומרת עליו? לא תאהב. אמא, למה לא טוב? לא תאהב. אמא, את יכולה להרחיב? לא תאהב. אני אגלה לכם סוד, אתם בטח יודעים את הסודות, הרבה סודות הם יודעים. כל מי שמתחתנת ולא שומעת לאמא שלה ולאבא שלה חוזרת גרושה להורים. תבדקו אם אני משקר. וכל אחד שמתגרשת ויש לה ילד, מה היא אומרת? יו, לאיפה אני אלך עכשיו? אין לי כסף שכירות, אין לי כלום, אני אתנחל בבית של אמא. נכון? למה היא אומרת? היא לא שלמת שכירות, לא חשמל, לא טלפון, לא כלום. כשמגיעה להורים, לגור אצל ההורים, מה קורה? האבא קשה לו, למה הילדה לא עובדת. אז מה אבא אומר לאשתו? אני גידלתי אותה, ואני תחתנתי אותה, ואני נתתי לה, שתלך מפה. אז אמא שאומרת, למה? היא הבת שלה, לא צריך לעזור לה. אני לא לשכת הסעד, ואילו הביטוח הלאומי, שתלך אליהם, שתפקיד סלם. אבל היא עשתה טעות.
היא לא עשתה טעות, אני עשיתי טעות. איזה טעות עשיתה? שהתחתנתי אותך. כשילדה חוזרת הבית להורים, אתם יודעים מה זה עושה בבית? התנקשות בין ההורים, זה עושה מלחמה גדולה. אבל אם גרושה חוזרת לאמא שלה ואומרת לה, אמא, כמה חשמל קיבלת? 1,200 שקל, הנה קחי 700 שקל. אמא, כמה מקולת? 2,000 שקל, קחי 1,000 שקל. אבא רואה את זה, מה אומר? שתישאר פה בבית אצלי. ילדה טובה, יש לה לב כמו אבא שלה. היא לא עשתה טעות, הביטוח הלאומי עשתה טעות. הגברים שנמצאים פה גברים מאוד נחמדים, אבל גבר אומר שאני הגבר בבית, אני מביא פרנסה. אגיד לכם, אני יש לו סוד, אתם יודעים את הסודות האלה. גבר לא מביא פרנסה הבית. מי שמביא פרנסה הביתה זה האישה, והפרנסה יכולה לבוא לגבר רק דרך הכבוד שהוא מכבד אותה. כמה שאדם יכבד את אשתו, ככה הקדוש ברוך הוא ייתן לו פרנסה בשפע. נכון שיש גברים הביתה, באים פתאום מוצאים את האישה שלהם שוכבת בסלון ולא זזה? מה, למה יש לך? מה אני אגיד לך? קמתי בבוקר עם לחץ פה. וזה יקרים לי לרגל, לא יכולתי ללכת, התאמצתי ברגל השנייה וזה עבר לי מפה לפה, עכשיו שתי רגליים מתות. מה, מה את אומרת? והידיים? הידיים התחלתי לעשות ככה, זרק לי הזרם מפה לפה, עכשיו אני לא יכול לצאת הידיים ואני מתה לגמרי. מדובר פה באישה מתה. מתה. היא מדברת, רק מתה והפה מדברת. תודה מה אומר לבעלה, דווקא רציתי לעשות לך הפתעה. רק לא איזה הפתעה. פתח סיבוב למול, לקניות. היא רק שומעת קניות, שהיא לא יכולה להתלהב, מה אומרת לו? אולי באמת השינוי הזה של קניות, רק אבל רק לראות. קסקו ולחזור. קוסקו. אז אני אלה, בואי לקוסקו, בואי, בואי מותק. אז אומרת לסת, תעזור לי, נכון שהוא מקים אותה חצי מטה? והיא הולכת, נכון שהיא יושבת באוטו, לא מדברת איתו, היא יושבת ככה, תופסת את החגורה, היא גם לא יכולה לסגור אותה. כל הדרך, נכון, היא לא מדברת איתו, כי היא מתה. אבל היא מגיעה לקסקו, מה אומרת לו, תורידו טיפו, תחפש חניה ותבוא לעזור. אז הוא אומר, לא, תבוא איתי לחניה. לא, החניה ברחוק עד שאני אלך ברגל, כואבת, קשה לי לסחוב אותה, אני לא יכולה, אני אחכה לך פה. הוא מאמין לה. מישהו מוריד אותה בדרך לקסקו בקנייה, הוא הולך לחנות, היא רואה שהוא אף, נכון שהיא מחזיקה את העגלה של הקסקו הגדולה הזאת? אוטומטית, ברגע שהיא נוגעת בעגלה, מתחברים לזוג מנועים של פנטו מאחורה, כאלה. עכשיו, בעלה מגיע מחניה, מחפש את זהבה, איפה זהבה? זהבה? מישהו ראה כאן אישה מתה? אמרו לה, האישה הזאת היהודיה, זהבה הזאת, היא נמצאת שם, ליד הדגים שם, איפה שהדגים בפנים, בלקס. הוא מגיע, הוא רואה את כל העגלה מלאה ככה, הוא אומר לה, איך העגלה ככה מלאה? פניה לי קשה, הלכתי ככה, קנה המדפים, הורדתי מה שהיה. עשיתי ככה, ניקוי מדפים. נכון שמגיעים לקופה, נכון לקופה, עומדים בקופה, עומדים תמיד כאלה, כאלה, זה, כאלה, ואומרים, אתה ששמע אתה, 18-70, 17-70, 19-20, 18-80, נכון זה כמו ב-EKG בלט? למה כל אחד כזה, נכון, לא נעים לו לראות מה המחיר זה הגיע, נכון, לא נעים לו לראות, hey, excuse me, how much money now? לא נעים, כאילו. הפתאום משתובב דרך ה... משתובב ככה, כאילו, וואי, וואי, איזה יופי, הולך להם פה, אה? ומי הקטע הזה פה מסתכל כיוון המחשב, הוא רואה פתאום $750. מה הוא אמר? חבל, לא עזבתי את השתה מתה בבית, יותר טוב. יותר טוב לשאיר אותה מתה, משאיר חי... אתם אנשים טובים, אני אגיד לכם משהו. נכון שיש נשים שמתקשרות בבוקר לחברה שלה ביום ראשון ובאה אומרת לה, סיגל, אני מתגרשת מבעלי, זהו, אני פותחת לו תיק. מה זאת אומרת? הלכתי לשבת אצל אחי, איזה דבר תורה, איזה שבת, למה בעלי לא שר? שאלתי גבר, תגיד, למה אתה לא שר בשבת? אומר לי, בעיניים שלי, הרב, אני שר. איך שאני אומר, חביבי, יא חביבי. בחביבי השני אשתי קמה מהשולחן לקרות במטבח. למי אני אשאיר לרדבול? מה, התחתנתי עם קוקה קולה?
גברת, הוא צודק, בעלך שר שירים בשבת, לא עוזבים אותו. הוא שר חביבי, יא חביבי, ותגידי לו, אל המלך, אל המלך. הילדים רואים שאמא שר עם אבא. אבי, תראה, אמא שר עם אבא, אוהבת אותו עוד פעם. אם בעל אומר דבר תורה, נכון? עד שהוא כבר פתח את הפה, כבר אמר דבר תורה, לא עזב לו את הפנים, להפך, להסתכל ככה ולהגיד לו, אם קשה לך תשיא חזרות בבוקר, תמדי ככה מול המערה ותשיא. נכון שבעלך גמר להגיד דבר תורה? לא להעביר את זה כלאחר יד. מה להגיד לו? איזה דבר תורה יפה אמרת? הוא יכול להגיד לך, אהבת מה אמרתי? אני מאוד אהבתי איך שטיילת בין הפשט של הדברים לרמז, לדרש, לסוד. היית בפרדס של התורה. הוא אומר לה, אז זוכרת מה אמרתי? הרבה נקודות, דיברת על הרבה נקודות. דיברת גם בפשט וגם ברמז וגם בדרש. את יכולה להגיד לי משהו בסוד? בסוד היה לי קצת קשה, אבל בפשט הבנתי. אז מה אמרתי בפשט? בפשט אמרת שזרקו את יוסף לבור? נו. ולא היה שמיים? נו. אבל ברמז אמרת שיש שם נחשים ועקרבים? נו. ובסוד אמרת שכאילו הסתכלת עליהם, אמרת לי כאילו אני נחש? אתם אנשים טובים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ביוד ובהי. יוד זה עולם הבא, היי זה עולם הזה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בהי, היי שכת לאישה. אישה אוהבת בית מסודר, רהיטים נקיים, פמוטים יפים. היא אוהבת בית מסודר. אם אישה רוצה להחליף סלון, בעלה מגיע מהעבודה ואומרת לו, גבי, בוא נחליף סלון. אם הוא רעב ועייף ועצבני, הוא יחליף אותך ואת אמא שלך. לא אומרים לגבר רעב, בוא נחליף סלון. אמא שלי מרוקאית אומרת לי, תעבל, תרווח, יפה. תעשה את עצמך משוגע ותרוויח. בעלך מגיע מהעבודה, את יודעת, את רוצה סלון, נכון? רוצה סלון. דופק בדלת, תפתחי לו ככה. היי, מה העניינים? געגעתי לך, בוא תכנס. אני אגיד לך, מה זה מה העניינים? כאילו, מה עכשיו? ואת לא שום דבר, אתה בא לי, בוא תכנס, תכווני אותו. הוא אוהב שמתכוונים אותו. שים אותו בסלון שישב, תן לי רגע, קחי לו רגע, תשמע, את רוצה סלון, צריך לשלם במחיר, תפתחי לו את הסרוכים. אבל תראי, כשאת פותחת את הנעליים לא להריח, אם את מריחה במדיקל סנטר שבועיים, מאושפזת, אז מה תגידי בעלי, אתה מריח לא טוב? להפך תסתובבי, תקחי אוויר, יש לך אוויר, בזמן שיש לך אוויר, תשחררי לו את הנעליים, נכון, יוצא עננה של ריח, תגידי לו, איך אתה מרגיש? תחיפי לו שהוא יחנק. נכון שעכשיו הוא הולך להביא אוכל מהמטבח, היא הולכת להביא אוכל. עכשיו, אחרי שהוא מביאה אוכל, לוקחת ציר כזה עם מים חמים, שמה לו, ודוחפת לו את הרגליים, למה שלא ירדוף אחריה? גבר רגיל, מה את הולכת לעשות? אז למה לו רגליים במים? גבר נמצא רגליים במים, את הולכת להביא לו לאכול, הוא אוכל. קחי את הטלפון, תגידי לו, גבי, תקשר לאמא שלך. מזמן לא דיברת איתה, מזרובה הזאת. עכשיו, מזרובה, אל תגידי בכל רם, כי יש דברים ששקט יפה להם. הוא מדבר עם אמא שלו רגליים במים אוכל. גמר לאכול, שימי לו יד ימין פה, יד שמאל פה, וחכי שיעשה. אם הוא נותן גרפס כזה, גרפס, יש לך שתי דקות לדבר איתו, כי עוד מעט עולה לעולם שכולו טוב. הרי צוחקת, צהר עליי! איזה צודיקה. בזמן הזה, זה הרעבה דרעבין. מה זה רעבה דרעבין? שם את יכולה להכניס את הסלון. תגידי לו, גבי, אני רוצה להכניס סלון. מה הבעיה? מה הבעיה? כסף, הנה, קחי. אם אני אעשה לך פה, את תקחי פה, פה זמת העודף. לכי מאחורה, כל החבילה שיש, תקחי ותברכי. והנה זכית לסלון. אנחנו יכולים לזכות במה שאנחנו רוצים, רק איך אפשר להגיש את הדברים. איך שאתה מגיש את הדברים, הוגה. אתה מגיש את הבצלחת. אם אתה עושה קצת כל הקישוטים, אז ההוגה מתקבלת אחרת לגמרי. איך מגישים את הדברים? אז תאמינו לי, רבותיי, תדעו לכם, אני אגיד לכם סוד גדול. גברים הם קנאים מאוד. בעלך יכול לקנות גם לילדים שלך. אם בבוקר גבר הולך לעבודה ורואה אותך איך את מהירה את הבן שלך דנדוש, איך את מהירה אותו? דנדוש. דנדוש. דנדוש זאת אימא. כפרה תקום דנדושי, ואת מדגת לו בגב והוא רואה את זה, אתה יודע, הוא יכול לומר בו דמי לגב. אחרי שהוא מגיע מהעבודה, אגיד לך, בבוקר, כשאת מהירה אותי, תעשי לי גם דנדוש.
מדברת, אתה מקנה מהילדים? אני לא מקנה מהילדים. זה טוב שאת מהירה, אבל גם אני ילד. אני רוצה גם דנדות. יש נשים שמירות על הבעלים שלהם, קום, קום. מה זה קום? עסקת בחדר? מה זה קום? חז"ל אומרים, אישה קמה מהשינה, לא תעיר את בעלה, תלך מיד למקלחת להסתדר ולהתאפר. למה? יש נשים הולכות לישון, שכחו את השחור בעין. שש שעות היא שינה, השחור נהיה לה ככה, הוא יכול למות, יראה אותך. ויש נשים מפזרות השערות, נהיה לה פתאום חשמל סטטי בשיער, השיער עומד לתאחר עם הפנים, כמו סיוט ברחוב ההלם. אם היא תעשה לבעלה, מה יצא לה, היא סימיאקי? היא עושה לו, הוא ברמב"ם חודשיים. יהיה לך ברכה והצלחה ופרנסה בשפע. תזכרו טוב, קחו את מה שאני אומר לכם, את זה עד 120 שנה שלכם. מי שיזכה להיות כמו הכנרת רק ירוויח. כבוד הרב, למה אתה מתכוון? תדעו לכם, הכנרת מקבלת וגם נותנת. מי יודע איזה ים רק מקבל ולא נותן? ים המלח, איך קוראים לו? ים המוות על החול בלט ידוע. למה קוראים לו ים המוות? כי הוא מקבל ולא? יהודים יקרים, תקשיבו למה שאני אומר לכם. יהי רצון, יהי רצון שתזכו רק לתת כל החיים שלכם. תתפללו לשם להיות הכנרת. מקבלת ו... נותנת. כששרתי את השיר הזה מאוד התרגשתי. אני אגיד לכם למה התרגשתי. אתם יודעים, פעם, באמת פעם, היו שירים שמי ששומע את השיר בוכה דמעות. אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. אתם מכירים את השיר? כל האור פתאום הלך לו, אל תחי פתאום גם את, בואי אמא, בואי אמא, שבי איתי. נכון שיר? אתם מכירים את השיר הזה? מחובנו הקט גר סנדלר אחד מוזר, הוא יושב בחדרו ולא עושה דבר, איש אינו בעל שיר. אתם מכירים את השיר? חורשת הדשא, שלום לבן דודים. נכון, השירים האלה עושים משהו? לא, אני אגיד לכם למה. כשכתבו אותם לא היו מדוכלכים בראש, לא כתבו אותם על דרג, על סמים. היום איזה שירים יש היום? אין סוסים שמדברים עברית. ראיתם סוס מדבר עברית? יהיה זמר עכשיו השיר, שעון מראה שלוש, מתי מתי כבר שמונה, עוד חמש שעות שמונה. יש אחד שם, אני הולך לבית שן. בית שן זה מקום יפה, ומה אומר השיר? אין חשמל, אין אפילו מים, אין שם חשמל, אין מים, והוא אני הולך. סדיסט, איפה אתה הולך? תדעו לכם שפעם היו שירים מרגשים, פעם היו אנשים מרגשים. תראו, האימהות שלכם, לא היה להם מכונת כביסה, הם היו עושות כביסה ביום רביעי בנהר. אמא שלי הייתה עושה ככה כביסות. כאן, זה הג'ולה הזאת המתנפחת לה. אמא שלי גומרת את הכביסה, לוקחת את זה על הראש לכיוון האוהל. בדרך היא רואה זרדים, היא כותבת את הזרדים, נדליק את התנור. לא תנור דילונגי, מה פתאום? תנור פרן, מתחת לאדמה. אחרי זה אמא שלי לוקחת את העופות לשוחט, משוחטת אותם, ואחרי זה ממליכה אותם. ואמא מרוקאית, אמא תימניה, 14 ו-18 ילדים. איך? בלי מנקה, בלי אופרית, בלי מכונית, בלי מזגן. איך זה יכול להיות? נשים כמו, איך זה יכול להיות שפעם אנשים הביאו 14 ו-15 וגרו באוהל בלי מזגן, בלי כלום? היום לאישה נורמלית... רגע, זה כן. יש לך טלפון? איך? יש לך טלפון? רגע, דקה, צבי. אתה לא, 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 לא. לא, לא, הוא צדיק, הוא שואל שאלות יפות, הוא שואל שאלות נחמדות, והוא צודק. הוא אומר, אין לך סלפון, אין לך מורן כביסה, מה? הוא צודק, אבל רק אני אומר, יש לי סלפון, יש מכונת כביסה, יש אישה, אז למה אישה היום מביאה שתי ילדים?
יש לך אישה, למה אישה מביאה שתי ילדים? למה שתי ילדים? מה אני אעשה? אני עייפה. אבל יש לך סלפון, אין דבר, קשה. יש לך מנקה, קשה. יש לך עוזרת, קשה. למה קשה? למה אנשים של פעם אין להם כלום, ואין להם שום דבר, ו-14 ילדים? שרוצה לשמוע משהו, עצר רע, כל כך רע. הוא אומר לבן אדם, תביא שתי ילדים ותפל בהם טוב. הרי בן אדם מגיע לגיל מבוגר והוא חולה, לוקחים אותו לאספיטל. מי בא לבקר אותו? אחד, השני לא יכול, הוא ביזי. פתאום האחים רבים בטלפון, למה אתה לא בא לבקר את אבא שלך? זה אבא שלך, לא? אבל מה אני עושה? אני ביזי. הוא אומר לי, גם אני ביזי ומצאתי זמן. יש מלחמה בין האחים. אבל אם יש 5 ילדים, 7 ילדים, 4 באים, 3 באים, לא באים, אז תמיד המיטה תמיד מלאה ליד ההורים, וזה אל תשליחני לעת זקנה ככלות כוחי. אל תעזבני ככלות כוחי, אל תעזבני ככלות כוחי. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם תעשו ילדים, ולמה? תקשיבו טוב, כל ילד שמגיע, מגיע עם השפע והברכה שלו. תראו, אנשים לא דתיים, מה אומרים? דוד נולד, בלי קיבל את הסגן אלוף. ניצן נולדה, התחלנו לבנות את הדירה במצפה כללים. אבל הודיה הביאה ברכה עצומה. מה הביאה? איך שהיא נולדה, חמותי נפטרה. כי אומרת הגמרא, מתי משיח יבוא? שקלה תקום בחמותה. שואל אתכם שאלה, למה קלה צריכה לקום באמא של בעלה? למה חזל אמרו, אתה יודע מתי משיח יבוא? קלות יקום בחומות. אם ציבור הזה, תקשיבו טובות. בחוץ לארץ מתחתנים בגיל 16-17, אז בגיל 20 יש לו כבר 3 ילדים. תגידו את האמת, גבר בן 20, 3 ילדים, יכול לחשוב מועדונים? פאבים, בחורות, דיסקוטקים? לא! למה? יש לו אישה, יש לו ילדים, חייב להיות רציני. אבל היום, אתם מכירים את השיר, עצמאי בשטח, לא צריך טובות, הוא עצמאי, גר עצמאי. בן כמה אתה? אני בן 35. 35 זה גיל יפה, תגיד את הנשוי? מה, אני נראה רע? לא, אתה נראה טוב. אז מה הקטע? אתה צריך להתחתן. יש זמן, כבוד הרב, אני כל החיים לפניי. איפה אתה גר? בבית של אמא. למה אתה גר בדירה של אמא? חוסך לדירה. איפה אתה עובד? בתנובה. איפה הכסף? בזולה. אם בחורה התחתנה עם בחור בן 35, למי צריך להגיד תודה רבה בוקר, צהריים וערב? לאמא שעשתה לו בייביסיטר 35 שנה. אז מה קורה לבחורה שקירה גבר, נכון, הוא מביא אותה בית השאימא, תראה, מה היא אומרת? שלום, ברוכה הבאה, יכנסי שבי. נכון, יושבים, מתחבקים, מתנשקים, יוצאים החוצה, מה היא אומרת לו? איזה אימא נהדרת יש לך? איזה אימא נחמדה יש לך? אם מדברת זו במסור תנועות של נחש, אתה יודע שהם כמו אימא שלך. למה היא מדברת מילים טובות על אימא שלו? כי היא קונה לו את הלב, גבר מחובר לאימא שלו. תעשי הכל בחיים, אל תדברי על אמא שלו. לכן גבר רב עם אשתו לוקח מזרדה ואומרת לו, איפה אתה הולך? אני רוצה רק לאמא שלי עכשיו. אבל למה אמא שלך? אני רוצה שאמא שלי תדע בדיוק מה שאת עושה לי כל הזמן. אבל אמא שלך חולה? לא אכפת לי, אני רוצה שכל הזמן אמא שלי תדע מה שאת עושה לי. גבר הוא ילד קטן. ילד מחפש בבית אמא. אישה אומרת לבעלה, אני לא אמא שלך. אני אשתך. אני לא מסוגלת לעבוד לך כמו אמא שלך, זה מחלת נפש קשה מאוד. כל אמא אוהבת הילדים שלה מחלת נפש קשה מאוד. 12 בצורה, בן שלך מגיע מבית ספר, אמא נורמלית, אני מקבלת ילד בן 12. שלום, נסיך שלי. אתה יודע שאמא שלך עשתה לך שניצל וצ'יפס עם קטשופ, איזה כיף לקבל ילד ככה. בא לך מגיע מהעבודה, שילמת את הטלפון, שהכרחתי, דפוק, ינתקו, אתה לא אחראי. עברת בעלך מגיע, הבעתי תתלבשי לכבוד האירוע. אחת אומרת לה, אני רואה את בעלי, זה אירוע מוחי. אתם אנשים נחמדים, אנשים טובים. אני רוצה להגיד לכם משהו, יש לנו כאן את הרב גרפולוג גלעד שמה, וכדאי לכם להישאר פה למה הוא מפנח, הוא עושה פינוחים. היום ישבנו ביום עצמאות עם כל האנשים האלה, ובאה אישה אחת וכתבה את החתימה שלה. הוא אומר לדברים, אני השתגעתי, מאיפה הוא יודע? הוא אמר, בכתב של האדם, ובחיבוק של האותיות שלו, ובאיך שהוא בונה את החתימה שלו, הוא מגלה דברים עליו, הבן אדם לא יודע. אין דברים כאלה בעולם. אבל לפני זה, אני רוצה לראות לכם משהו. הרב זמיר, לפני שטסתי לי פה, בירך אותנו שלנו, סייעתא דשמיא גדולה מאוד. הרב זמיר יהודי צדיק מאוד מאוד. אתם בטח מכירים את הארגון שקוראים לו הידברות, ואתם ברוך השם יודעים מה זה ארגון הזה. אני רוצה בסייעתא דשמיא להראות לכם משהו שזעימות משיח. תתנו לכם, זעימות משיח. אין דבר כזה בעולם. כל הפעמים אומרים לי, למה בחוץ לארץ יש צ'אנל
שיש כומר שמזמין את האמריקאים לכנסייה. מה, זה לא כפייה דתית? הוא מזמין אותם, הוא אומר להם, בואו לכנסייה. אתם עשיתם איזה עבירה מסוים, בואו, אני הכומר מחכה לכם בכנסייה. אנחנו זכינו שמדינת ישראל יהיה לנו צ'אנל, צ'אנל חרדי, דתי, בהשגחת הבד"ץ, שאנחנו רואים בערך, זה לא פשוט, בערך 1,200,000 בתי אב צופים בנו כמעט כל ערב, בכל העולם, דרך האינטרנט, בישראל זה דרך יס. ואני רוצה להראות לכם בעזרת השם בסייעתא דשמיא את הפתיחה של הערוץ הזה הטלוויזיוני ברשות הרב זמיר שליטה על גבי המסך. אני רוצה להראות לציבור היקר מה עושים בהידברות בישראל וכמה מצווה הכי גדולה לשמח את עם ישראל.